כמה זמן שייקח לנו זה מה שנעשה. בדרך כלל אני נותן רקע ואני מדבר על ההיסטוריה של החשיבה כמותית וההיסטוריה של כל הקורס עצמו של הנתיב לאקדמיה. אני אישית עשיתי את הנתיב לאקדמיה לפני כמה שנים, אה, ומה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אתחיל לדבר. אני אתחיל להציג את הדברים, לעשות מה שצריך מבחינת החשיבה הכמותית, ואני אציג דברים יבשים, מה שיקרה. אני יכול ללכת עוד אחורה ועוד תיאוריה ועוד רקע וכאלה, זה אתם תקבלו בהמשך מן הסתם. אבל חשוב לי להגיד משהו אחד, גם בפיזיקה וגם במתמטיקה וכל דבר שתלמדו, וגם שנה א', גם שנה ב', אני ארשום פה אה, משהו שתבינו. קודם כל, ההתחלה היא הכי קשה. אני לא מצפה מכם עכשיו שתזכרו את כל מה שאני אומר, ותבינו את כל מה שאני עושה, ותבינו את המעברים, ותשלטו בכל מה שאני אומר. אני רק רוצה שתלמדו. ההתחלה היא הכי קשה, בהתחלה אנחנו עושים דברים שאנחנו לא יודעים, אנחנו צריכים לזכור אותם, וזה ייקח לנו הרבה הרבה זמן להיכנס לעניינים מהבחינה הזאת. אבל מה שחשוב זה להבין שבהתחלה קשה. אנחנו נעשה את הדברים, יכול להיות שנצליח, יכול להיות שלא נצליח, אבל לאט לאט עם הזמן זה הופך ונהיה יותר קל. אז אני רוצה לדבר על מה שקורה מבחינת החשיבה הכמותית, ומה שיהיה לנו בהמשך מבחינת הקורס עצמו, ואיפה מתחילים, איפה מסיימים. אתם יכולים לעצור אותי כל הזמן, יש לכם צ'אט פה בזום. אם אתם מתביישים לשאול את השאלה, תשלחו לי הודעה. אם אתם רוצים לשאול את השאלה, תשאלו. אם אתם רוצים שאני אראה מי שואל את השאלה, תפעילו מצלמה. אם אין לכם כוח לכל זה, פשוט תשבו ותקשיבו. אז הקורס חשיבה כמותית הוא מחולק לאלן. הקורס מחולק לארבע יסודות, נקרא לזה, בסדר? שהכל הוא מתבסס על יסוד אחד. קודם כל אני רוצה לעשות לכם רגע הכנה למה שאנחנו הולכים לעבור מבחינת החשיבה. חשיבה כמותית זה השם של הקורס עצמו. זאת אומרת, זה לא מתמטיקה, זה חשיבה כמותית. זה לא מתמטיקה של תיכון שאנחנו הולכים לעבוד עם מספרים ולפתור משוואות ולהעביר אגפים. אנחנו נעשה את זה כחלק, זה הטכניקה שאנחנו צריכים, אבל זו לא החשיבה שלנו. הכל מתחיל מהלוגיקה. ללוגיקה יש היסטוריה עשירה מאוד, זה מדובר פה על המאה ה-17, מהמאה ה-18, אבל מהמאה ה-20 דווקא, מהמאה ה-20 אנחנו מתחילים קצת להיכנס לעניינים, ודווקא דברים שם התפתחו ונהיו, אני מדבר איתכם על המאה ה-20, בסדר? שזה אומר 1900 ומשהו, שזה ממש קרוב, יכול להיות שההורים שלנו חיו שם, סבא והסבתא יכולים להיות חיו בתקופה הזאת, עוד המציאו את הדברים החדשים בלוגיקה ודיברו על זה והתחילו לפתח דברים חדשים שלא היו קיימים. עם הלוגיקה פיתחו את המחשבים. זאת אומרת, בלי הלוגיקה הזאת שאנחנו הולכים ללמוד אותה, לא היינו יכולים לדבר עכשיו בזום, היינו צריכים להיפגש בכיתה כמו פעם, לפני שהמציאו את המחשבים. המחשב נוסד בעקבות השפה הלוגית. הלוגיקה היא מתעסקת הלוגיקה שאנחנו נלמד. עזבו רגע היסטוריה, איך היא התפתחה והכל. הלוגיקה שאנחנו נלמד היא מחולקת לשני ערכים בלבד. אתם צריכים להבין, זה הבסיס, זה היסוד, שני ערכים. הלוגיקה מתעסקת, הלוגיקה מתעסקת בשני ערכים בלבד. אמת, שזה יכול להיות נכון, או שקר, שזה אומר לא נכון. נכון או לא נכון. true או false. ברגע שאנחנו לוקחים רק את שני הדברים האלה, עם הדבר הזה של האמת ושקר אפשר לעשות המון דברים. אפשר לשאול שאלות, אבל אפשר לפתור טענה, נניח סתם דוגמה, 8 שווה ל7 ועוד 3, יש לזה תשובה, נכון או לא נכון. במקרה הזה, זה לא נכון. אבל לא לכל דבר אפשר להחליט אם הוא נכון או לא. למשל, 7 ועוד 3. 7 ועוד 3, אני יכול להגיד עליו האם הוא נכון או לא? לא, אני לא יכול להגיד דבר כזה, כי זה לא שאלה של אמת או שקר. מה המסקנה?
המסקנה היא שאנחנו הולכים להתעסק אך ורק בטענות שיש להן תשובה של אמת ושקר. לדבר הזה קוראים פסוק. אז מה זה פסוק? פסוק זהו ביטוי, משפט, מושג, טענה, אמירה, כל דבר, תקראו לזה, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות משוואה, זה יכול להיות משפט, זה יכול להיות שוויון, משהו שיש עליו תשובה של אמת או שקר. ועם זה אנחנו מתחילים את כל המסע שלנו בחשיבה הכמותית. אנחנו מתחילים, גם המבחן שאתם תקבלו, בסוף, מה שיעניין אתכם, אמת או שקר. גם בפונקציות, אמת או שקר. זה מה שאנחנו הולכים לעשות לאורך כל הדרך במבחן. אתם תקבלו שאלה, אמת או שקר. זה הלוגיקה. ועל זה אנחנו מתבססים. מתמטיקה זה משהו אחר, כי למתמטיקה אין תשובה רק של אמת או שקר, כי למשוואה הזאת, אין תשובה של אמת או שקר, אלא יש שתי תשובות אפשריות, אבל אם אני אכניס x מסוים, אז אני אדע אם זה נכון או לא. זה לא פסוק, אם אני אציב x שווה 8, כן פסוק. אם בסוף התשובה תהיה 0, אז כן. במתמטיקה אנחנו מחפשים את הערכים שיקיימו את מה שאני צריך. במילים אחרות אני יכול לשאול, איזה x אני אציב במשוואה כדי שייצא בסוף אמת, עדיין, לוגיקה. עדיין החשיבה היא כמותית, עדיין החשיבה היא לוגית. אז אנחנו הולכים לחשוב בצורה לוגית. מה שמעניין אותנו בהתחלה, זה האם זה נכון או לא נכון. והפתעה, בלוגיקה, אנחנו בכלל ולא מתעסקים במספרים. אין מספרים. כל המתמטיקה, כל מי שמפחד ממספרים, מתמטיקה של תיכון, שעכשיו באתם להנתיב לאקדמיה ואתם בחשיבה הכמותית, ומתמטיקה, אתם לא טובים בזה, במרכאות אני אגיד. חלק ראשון, אין בכלל מספרים, הכל באותיות, הכל במילים, הכל מעבר של חשיבה לוגית. לשפה הזאת של הלוגיקה, אנחנו הולכים להעמיק וללמוד סימונים חדשים, שפה, דברים שמוגדרים כבר מראש. אנחנו חייבים לעבוד בצורה מוגדרת, כי אחרת לא נדע איך להמשיך. אז אחרי שהבנו מהו פסוק, בואו נדבר על סימון פסוקים. למה אני רוצה לסמן פסוקים? כי אם יש לי כמות מסוימת של פסוקים, אני אסמן אותם בצורה מסוימת, שלי יותר קל לארגון והסדר. למשל, אני אתן פה כמה פסוקים. למדתי הנדסה בבן גוריון. זה פסוק, למה? או שזה נכון, או שזה לא נכון. או שלמדתי וזה נכון, או שלא למדתי וזה לא נכון. היום יורד גשם, או עכשיו יורד גשם נקרא לזה ככה. או היום ירד גשם, בסדר? במשך כל היום. מחר אני כבר אגיד לכם אם המשפט הזה נכון או לא, אבל זה פסוק, או שהוא נכון, או שהוא לא נכון, או שהיום ירד גשם, או שלא ירד גשם. עכשיו, הסימון פסוקים נעשה על ידי מתן אותיות. אנחנו ניתן שם לפסוקים. זאת אומרת, נסמן אותם באות מסוימת, A, B, C, D, אותיות גדולות, ונימנע מהאותיות false ו-true. למה? כי זה מסמן שקר, זה מציין אמת, נימנע כמה שיותר מלתת את ה-F וה-T, כדי שלא נתבלבל בעצמנו. אז זה מה שאנחנו עושים בעצם כשאנחנו מתחילים כל תרגיל בלוגיקה. אנחנו בעצם מסמנים A ו-B, ועכשיו במקום להגיד במילים, למדתי הנדסה בבן גוריון, אני אגיד A. A זה מתכוון שלמדתי. אם A נכון, זה אומר שלמדתי הנדסה בבן גוריון. אם A לא נכון, זה אומר שלא למדתי הנדסה בבן גוריון, ואותו דבר גם ל-B. אם B אמת, היום ירד גשם, ואם B שקר, היום לא ירד גשם. אנחנו עושים סימון פסוקים. למה אנחנו עושים סימון פסוקים? כי זה מסדר אותנו גם לפי סדר, A, B, C, אני יכול להתארגן על זה, להבין כמה פסוקים יש לי, ולתת להם שמות. במקום כל הזמן לרשום בעברית, למדתי הנדסה בבן גוריון, אני פשוט ארשום A.
וכל השפה העברית תעביר את כל מה שאנחנו יודעים בעברית ללוגיקה, אנחנו הולכים ללמוד את השפה. אז אחרי שסימנו פסוקים ואנחנו יודעים מהו פסוק, נכיר מהם קשרים לוגיים. קשרים לוגיים זה בעצם סוג של פעולה שאנחנו עושים על פסוק. פעולות, אפשר להתייחס לזה כפעולות, אבל בלוגיקה יש קשרים שמקשרים לי שני פסוקים, שבסופו של דבר נותנים משמעות מסוימת. אז אנחנו נלמד בקורס 6 קשרים לוגיים. שלילה, וגם, או, גרירה, אם ורק אם, וקסור. אז שימו לב שיש פה 6, מראש כבר, אתם לא אמורים לזכור את זה, אתם אמורים מעכשיו לזכור את זה, אבל אני לא מצפה מכם עכשיו לשלוט בזה ולהבין הכל ולדעת, אבל ברגע שאני מסביר מהו כל קשר לוגי, מבחינתי אתם צריכים להבין, הבנתם, אני ממשיך הלאה, וזה צריך להיכנס לכם לראש. אז קשר לוגי שלילה, לכל קשר לוגי יש גם סימון. אז שלילה מסמנים על ידי צ'ופצ'יק קטן, וזה הקשר הלוגי היחיד שהוא עובד על איבר, ולא על שני איברים, זאת אומרת הוא על פסוק. זה שלילה, סימון שנמצא על פסוק בודד, הוא לא מפריד בין שני פסוקים. הקשר הלוגי היחיד שנמצא על פסוק. מה השלילה עושה? השלילה, משמעות, הופכת את ערך הפסוק. מה הכוונה? לדוגמה, אם נסמן C, היום יום ראשון, מה זה שלילה של C? מה זה שלילה של C? היום לא יום ראשון. בדיוק, נורא פשוט, היום לא יום ראשון. קליל, קליל מאוד. מה זה אומר בעצם? השלילה מוסיפה את המילה לא לפני הפסוק. אפשר להגיד זה, אין זה נכון שהיום יום ראשון. בסדר? זה תלוי עכשיו, זה כבר עניין שפה עברית. אם היום לא יום ראשון, זה השלילה של היום יום ראשון. מתמטית, מה זה עושה? עבור A שווה true. למה שווה שלילה של A? true זה אמת, כן? פולס. שקר, false. ועבור B שווה false. למה שווה שלילה של B? אמת, זה המשמעות המתמטית. בסדר? אז מה שאנחנו נעשה עכשיו בשיעור הזה, אנחנו נכיר את הקשרים הלוגיים, אולי נדבר קצת על הצרנות, ואני רוצה אחר כך ללכת לעולם המספרים, כדי לעשות שילוב בין לוגיקה למתמטיקה שאנחנו נלמד בחשיבה הכמותית. יכול להיות שאני אלמד רק לוגיקה, נראה, עוד לא החלטתי ספציפית, זה נורא תלוי בכם. אם השיעור יזרום טוב, אז אנחנו נוכל לעשות דברים טובים ביחד, ואם לא, אז פחות. אנחנו נעשה לאט לאט, וזה בסדר, ככל שיש לנו זמן, ככה אנחנו יכולים ללמוד ולהעמיק בחומר. אני לא רוצה לרוץ, אני רוצה שהכל יהיה ברור. בדרך כלל אני רץ יותר מהר, אני מדבר יותר מהר, ואני גם מצפה מכם להרבה יותר ממה שצריך כתלמידים. אז עכשיו אני עושה את זה לאט. יש לכם שאלות עד כאן, משהו שתרצו לשאול בינתיים על הקורס עצמו? הכל ברור בינתיים? אוקיי. אז אני רגע פותח לי תיקייה של השיעור, כדי שאחר כך אני אעלה את זה ויהיה לכם מוכן. אני ממספר, שימו לב, אני ממספר על הלוח בצד ימין למעלה, ככה אתם תדעו גם את ההיררכיה של כל מה שקרה בשיעור. יעלו צילומי המסך גם אם תרצו.
אחרי שהבנו מה זה שלילה, אני רוצה עכשיו לעשות מעבר על קודם כל צילמתי את זה, אל תדאגו, זה יהיה לכם. אני רוצה לעבור עכשיו על כל הקשרים הלוגיים, שלילה אנחנו מכירים, אני רוצה לעבור על הקשרים הלוגיים. אז קודם כל, נציג את זה רגע בטבלה, שם, סימון, בסדר? אנחנו יודעים שיש לנו 6, אז יש לנו את השלילה, שהסימון זה כזה מין צ'ופצ'יק כזה קטן, חשוב מאוד, זה לא מינוס, זה כזה, שצמוד לאות, אנחנו נכיר את זה, וגם שמסמנים את זה בצורה הזאת, סוג של V הפוך, וגם, או מסמנים את זה ככה, סוג של V, גרירה, מסמנים את זה בחץ, אם ורק אם, זה חץ כפול, ככה, וכסור, זה עיגול שיש פלוס בפנים. סימונים. נטו סימון זה השפה, ואת השלילה כבר הבנו. נעבור על שאר הקשרים הלוגיים, נעשה וגם. אז קשר לוגי וגם, מה זה אומר? קשר לוגי וגם, מה זה אומר ומה המשמעות? אז אני רוצה רגע לתת דוגמה, בסדר? לפני שאני מתחיל עם כל ההמשך וכאלה, אנחנו תכף גם נדבר על מה זה הצרנה ומה זה כל דבר, אבל אני יכול להציג את הלוגיקה בעברית, אנחנו נצטרך להמיר אותה לצורה לוגית, וזה נקרא הצרנה. ההצרנה היא בעצם מעבירה משפה עברית לשפה הלוגית בהתאם לסימונים, הרי אם יש וגם, במקום להגיד את המילה וגם, אני אשים את הסימן הזה, זה אותו דבר. אז קשר לוגי וגם, קודם כל הדבר העיקרי והבסיסי ביותר להבין, שזה פעולה, זה קשר לוגי, מפריד בין שני פסוקים, שימו לב, מפריד בין שני פסוקים. להבדיל מהשלילה, שהשלילה לא מפרידה בין שני פסוקים, היא נמצאת על פסוק אחד, קשר הלוגי וגם מפריד בין שני פסוקים. בואו ניתן דוגמה. היום יום ראשון, והיום יורד גשם. שנייה אחת, אני אסדר פה את מעולה. מה אמרנו על פסוקים? הרי היום יום ראשון זה נכון או לא? true או false הוא פסוק. היום יורד גשם זה true או false, זה גם פסוק. ואמרנו שאנחנו ניתן סימונים. זה יהיה A וזה יהיה B. אז הפסוק, שימו לב שקשר לוגי הוא מפריד בין שני פסוקים ויוצר פסוק חדש. אז הפסוק הכולל עכשיו שנדבר עליו זה היום יום ראשון וגם יורד גשם. שימו לב למילה וגם. וגם מפרידה בין שני פסוקים. בין היום יום ראשון לבין היום יורד גשם. איך נציג את זה בצורה לוגית? A וגם B. זה אומר את אותו דבר. A היום יורד גשם וגם, סליחה, A היום יום ראשון וגם B היום יורד גשם. זה הקשר הלוגי וגם. לכל פסוק, שימו לב, A יש לזה true או false. מי שנמצא היום, אז יכול להיות שהיום יום ראשון. מי שיראה את ההקלטה בעוד 4 ימים, הוא לא יראה את זה ביום ראשון, ואצלו זה יהיה false. אצלנו זה עכשיו זה true, אבל לא אכפת לי. בואו נניח שאני רוצה את כל המקרים, כשזה נכון או לא נכון. אז יש לי 2 אפשרויות. או שאני עכשיו פיזית ביום ראשון, ואני רואה את השיעור ביום ראשון, או שעברו כמה ימים ואני רואה את ההקלטה ביום חמישי, ועכשיו לא יום ראשון. אז או ש-A שווה true, או ש-A שווה false. באותו אופן, B מקבל true או false. לכל אחד מהמשתנים, אמרנו, כל הלוגיקה מסתכמת בסופו של דבר ל-true ו-false. כל הלוגיקה מתחלקת לשני מקרים. A מתחלק לשני מקרים, true או false. B מתחלק לשני מקרים, true או false. אבל, וגם, הוא מתחלק לשני מקרים, true או false. אבל כמה מקרים בפנים יש? הרי אם ל-A יש 2 מקרים ול-B יש 2 מקרים, אז יש לנו יותר משני מקרים. למשל, כש-A שווה true ו-B שווה true, זה מקרה אחד.
כש-A שווה true ו-B שווה false, זה מקרה שני. כש-A שווה false ו-B שווה true, זה מקרה שלישי, וכש-A שווה false ו-B שווה false, זה מקרה רביעי. בגלל ש-A ו-B מתחלקים שניהם פעם אחת לאמת, פעם אחת לשקר. בגלל שיש לי שני משתנים, סך הכל 4 מקרים. אז מתי יצא אמת? מתי יצא שקר אם יש לי 4 מקרים? הרי לא משנה, אמרנו על וגם, תמיד הוא מפריד בין שני אגפים. אגף שמאל, אגף ימין. הוא תמיד מפריד בין שני פסוקים. זה פסוק אחד, זה פסוק שני. תמיד יהיו לנו 4 מקרים. מה יש באגף שמאל? מה יש באגף ימין? אז אם באגף שמאל יש אמת, ובאגף ימין יש אמת, אז וגם יוציא אמת. זאת אומרת, כדי שהפסוק הזה בעברית יהיה נכון, מה אנחנו צריכים? שגם יהיה יום ראשון, שזה יהיה נכון, וגם ירד גשם, שזה יהיה נכון. זאת אומרת ששני אגפים ייתנו אמת. אם אגף אחד הוא לא נכון, אז זה לא נכון. זאת אומרת, מפה אנחנו מבינים שיש 4 מקרים, true וגם true נותן אמת, true וגם false, false וגם true, false וגם false נותן שקר. וזו המשמעות של הקשר לוגי וגם. שימו לב, מה שוגם אומר במילים, במילה אחת, במשפט אחד יותר נכון, ששניהם נכונים. זאת אומרת, אם אני אומר שניהם נכונים, אני מתכוון ל-A וגם B. זה אותו דבר, מבחינה לוגית. או שאני אגיד A נכון ו-B נכון, זה כמו להגיד שניהם נכונים. שימו לב למה שקורה פה, כדי שזה יהיה נכון, או יותר נכון, כדי שזה יהיה נכון, אם נסתכל על המקרים, שניהם צריכים להיות נכונים. כל מקרה אחר לא טוב. אז במילים, כדי להגיד במשפט אחד, לרשום את A וגם B, אני אומר ששניהם נכונים, זה A וגם B. וזה הקשר הלוגי וגם. עכשיו, מן הסתם, אנחנו הולכים ללמוד כמה קשרים לוגיים, אז יכול להיות שבתוך הוגם הזה, ב-A, יש פסוק אחר. למשל, A שווה ל-C קסור, D גורר G. סתם דוגמה, שימו לב, זה אחד, זה יכול להיות A. יש פה קסור, יש פה גרירה, הגרירה מחליט מתי יהיה נכון, הקסור מחליט מתי יהיה נכון, ואז אנחנו מתחילים לקבל פסוק מורכב בצורה לוגית, שהעברית לא תעזור לנו לפתור את התרגיל הזה או להבין אותו, אלא הלוגיקה. כי בעברית נורא קשה לדבר בשפה של אם A נכון אז B נכון, קסור, ולהגיד את המילה קסור, אין לזה משמעות. יש לזה משמעות לוגית. זה קשר לוגי וגם, ומיד אחריו מגיע קשר לוגי או. אז אני רגע אצלם. הכנה חשיבה כזאת. הכל מצולם, אני מוחק. אז עברנו על שלילה, עברנו על וגם. אז בואו נראה דוגמה אחת שמשלבת את שניהם. בסדר? בואו נעשה רגע דוגמה. ופה אנחנו קצת מפעיל, תראו, אנחנו לא למדנו כמעט הרבה. למדנו שלילה וגם, שימו לב לשאלה, נורא קלה. נתון, הפסוק, אביתר הלך לבית הספר, וגם והילה לא נסעה לטיול השנתי. ידוע שאביתר, בוא נעשה ככה, שהילה לא נסעה לטיול השנתי. כדי שהפסוק יהיה נכון, מה על אביתר לעשות
האם ללכת לבית ספר או לא. אז כמובן שאפשר לחשוב בעברית את הדבר הזה, ולהחליט לבד בעצמנו, בלי לגעת בלוגיקה. מישהו יש לו תשובה? הוא צריך לא ללכת לבית ספר. אז שהוא כן הלך לבית ספר? כאילו, אם הוא הלך לבית ספר... התשובה שאביתר הלך לבית ספר. זה מה שעליו לעשות, זה מה שהוא עשה. אבל אני לא רוצה לחשוב ככה, אני רוצה להתחיל לעבוד לפי לוגיקה. מה קרה? רגע. אוקיי, לא קרה כלום, ממשיכים. אז אני רוצה להמשיך לעבוד עם הלוגיקה. אני לא רוצה לעבוד בעברית היגיון שלי, כי ההיגיון שלי לא יוביל אותי לתשובות הנכונות, כי אני לא מגיע עם השפה. אני רוצה להטמיע את השפה. אז מה אנחנו עושים? קודם כל, אנחנו עושים סימון פסוקים. איזה פסוקים בודדים יש לנו פה? יש לנו פה אביתר הלך לבית ספר, אז A, אביתר הלך לבית ספר. B, הילה, שימו לב מה אני עושה, אני לא רושם לא נסעה, אלא אני רושם נסעה. לטיול שנתי. אני תמיד אצרין באופן החיובי. אם אני רוצה את הצורה השלילית, אז אני אשים שלילה. למדנו. אם אני רוצה לרשום הילה לא נסעה, אז שימו לב איך אנחנו מצרינים. הפסוק הוא כזה. הילה לא נסעה לטיול שנתי, זה שלילה של B, וגם אביתר הלך לבית ספר זה A. דרך אגב, זה אותו דבר כמו לרשום A וגם שלילה של B. אז זה כרגע רק הפסוק בצורה לוגית. מה אנחנו יודעים? ידוע לנו שהילה לא נסעה לטיול שנתי. B שווה לפולס. זה מה שידוע לנו. B שווה פולס, אני יודע. נבצע הצבה ונקבל A וגם שלילה של פולס. שאמרנו ששלילה של פולס הופך את זה להיות אמת. אז זה יהיה שווה ל-A וגם true. לפי קשר הלוגי וגם, כדי שכל הפסוק הזה יהיה נכון, נדרוש ש-A יהיה שווה true. כלומר, אביתר הלך לבית הספר. פשוט. הלוגיקה תוביל אותנו. בסדר? זה בוודאות. אז עכשיו אתם צריכים להבין שברוב המקרים לא תמיד אנחנו נצליח לעבוד לפי ההיגיון שלנו. כאילו פה ההיגיון אומר לנו, אוקיי, אביתר הלך לבית ספר, זה חייב לקרות כדי ששני האגפים יהיו נכונים. אבל לפעמים זה לא כזה ברור. לא כזה ברור. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עובדים עם החוקים. אנחנו עובדים עם השפה, מצרינים, עובדים טכנית, וכמובן חושבים לאורך כל הדרך איך אנחנו עושים את הדברים. אז זה לקשר לוגי וגם עם דוגמה. קשר לוגי הבא זה קשר לוגי או. יש את הסימון שלו, שימו לב. נו. אין לי את הקו ישר. אוקיי. אז מה קשר לוגי או בעצם מציין לנו, ואיך אנחנו מתמודדים עם זה? כמובן שזה יגיע תוך כדי דוגמה. הרי אנחנו עושים את הכל לפי דוגמאות. בדרך כלל כשאני מלמד את הקורס, אני נותן יותר יסוד. בסדר? זה לא... אני ממש נותן את היסודות בצורה חשובה, כי אנחנו הולכים לעבוד על זה בהמשך, אבל בגלל שזה קורס הכנה, אז לפחות אנחנו... מה קרה פה? משהו נלחץ לי. אוקיי, יש את זה. תכף אני אחזור רגע אוקיי, קשר לוגי או. גם קשר, דרך אגב, רק הקשר לוגי שלילה מפריד, הוא לא מפריד בין שני פסוקים, וגם או גרירה עם ורק עם וקסור, זה קשר לוגי שמפריד
בין שני פסוקים. מה זה אומר? זה אומר שההתנהגות מבחינת הערכים היא כמו שעשינו וגם. יש לנו A true, B true, A true, B false, A false, B true, A false, B false, או במילים אחרות, אגף שמאל אמת, אגף ימין אמת, אגף שמאל אמת, ימין שקר וככה. העניין הוא שאנחנו צריכים להבין מה ההבדל בין או לוגם, הרי מה הקשר בין הקשרים הלוגיים האלה, למה זה וגם, למה זה או. אז אנחנו ניתן את זה כדוגמה. אז אני אתן פסוק, למשל, היום, לא רוצה לתת את אותו אחד, נעשה ככה, אמיר מרצה לחשיבה הכמותית, משה מרצה לחשיבה הכמותית. אני בכוונה עושה את זה ככה, כי אני מכין מקום לאותיות, הרי כל אחד יקבל אות, אמרנו, אנחנו מסמנים את הפסוקים. הפסוק, אמיר או משה, מרצים לחשיבה הכמותית. אז מבחינה לוגית, אמיר או משה מרצים לחשיבה הכמותית, שימו לב לזה, זה קשר לוגי או, אנחנו רוצים להצרין את זה. אז אמיר מרצה לחשיבה הכמותית זה A, משה מרצה לחשיבה הכמותית זה B, אז זה A או B. וגם לזה יש 4 מקרים שיכולים להיות, כי יש לנו פה 2 משתנים סך הכל. אז A true, B true, A true, B false, A false, B true, ו-A false, B false. לזה יש משמעות לקשר הלוגי או. אם יש לנו true או true, אנחנו מקבלים שזה true. אם יש לנו true או false, עדיין אנחנו מקבלים true. למה? כי אמרו לנו או אמיר או משה, לא חייב ששניהם. אם אמיר מרצה, מעולה. אם אמיר לא מרצה, אז משה חייב להיות מרצה. לפחות אחד. והאחרון, אם שניהם לא מרצים, זה יהיה false. שימו לב להבדל בין מה שהיה לנו בוגם למה שיש באו. באו יש לנו 3 מקרים של אמת. אם תסתכלו על מה שקורה מבחינת הכמויות של האמת, אנחנו צריכים לא הרבה. לא חייב את שניהם כמו בוגם. בוגם היינו צריכים את שניהם. אבל באו לפחות אחד אמת, וזה נותן לנו A או B. זאת אומרת שכשאני אומר לפחות אחד אמת או השני או השלישי או הרביעי, תלוי כמה יש לנו. אם יש לנו 30 משתנים, ואני אומר שלפחות אחד אמת, זה פשוט להצרין את זה. A או B או C או D או ככה ל-30 פעמים. אז הקשר הלוגי או מוציא אמת כשיש לנו לפחות true אחד, הוא יוציא שקר אם שני האגפים הם שקר. שאלות. קליל. מי שכבר מכיר את החשיבה הכמותית ומכיר את הלוגיקה, והוא קצת מרגיש שהוא אולי משתעמם, לא יודע, הוא יכול לא לקחת חלק בשיעור הזה, כי זה הבסיס. מי שכבר למד את זה, זה שיעור ממש יסוד, אז אתם יכולים, מי שלא מכיר, להמשיך, לא להמשיך, זה שלכם. אבל אני ממשיך עם הקשרים הלוגיים, שוב פעם, אני אומר, אני עושה את זה לאט, בכוונה שתבינו, כי זה חדש לכם. יש מקרים שבהם אולי אני ארוץ קצת יותר מהר, אבל זה לא קריטי כל כך, מה שחשוב זה כרגע להבין את הלוגיקה. תכף יהיו גם דוגמאות, תכף אנחנו ניכנס פנימה יותר למושגים, למרות שאנחנו כבר עכשיו מתחילים להכיר מושגים. קשר לוגי גרירה. זה הקשר הלוגי הכי חשוב במתמטיקה. זה. למה? כי דרך הקשר הלוגי הזה מגדירים את החדווה, את האלגברה ליניארית, מגדירים הכל באמצעות הקשר הלוגי של גרירה. אם אז, בגרירה, זה לא קשר לוגי טריוויאלי, גם הוא מפריד בין שני פסוקים.
אבל לעומת הוגם והאו והאם ורק אם וכסור, יש שני אגפים. בוגם אין חשיבות למיקום, A וגם B, זה כמו B וגם A. A או B, זה כמו B או A. A אם ורק אם B, זה כמו B אם ורק אם A, וגם קסור A קסור B, זה כמו B קסור A. יש לזה שם, לא צריך לזכור את השם הזה, רק תזכרו שאפשר להחליף מיקום. בסדר? זה לא משנה עכשיו איך קוראים לזה, בשפה המתמטית, רק תזכרו שלקשרים הלוגיים האלה אפשר להחליף את המיקום שלהם, לא משנה אם אני רושם A וגם B, או B וגם A. לעומת זאת, לקשר לוגי גרירה יש חשיבות. אי אפשר לרשום B גורר A, ולהגיד שזה אותו דבר כמו A גורר B, זה לא אותו דבר. יש חשיבות למיקום המשתנים, או הפסוקים יותר נכון. כי הוא מפריד בין שני פסוקים. A גורר B לא שווה ל-B גורר A. זה לא אותו דבר. בסדר? אז בואו נבין למה זה ככה, ובואו נבין בכלל מה הקשר הלוגי גרירה עושה. איך מזהים אותו. אז יש לנו A, אלמד למבחן, B יהיה אקבל ציון 90 ומעלה. אוקיי. סתם, פשוט. עכשיו אני רוצה לרשום בעברית פסוק. אם אלמד למבחן, אז אקבל ציון של 90 ומעלה. אז נניח שאמרתי לכם את זה בתור סטודנט שהתחיל את השנה, ואחרי שנתיים שאלתם אותי, עידן, תגיד, למדת למבחן? אני אומר לכם כן. קיבלת ציון 90 ומעלה? אני אומר לכם לא. מה קרה? פה קיבלנו true, פה קיבלנו false. איך זה מתנהג? מה יוצא? מה אמרנו? שהלוגיקה מתעסקת בשני ערכים, true או false. הקשר הלוגי הזה מוציא ערך של true או false. מה קורה אם באתם ושאלתם אותי, עידן, תגיד, למדת למבחן? אני אומר לכם לא. קיבלת ציון 90 ומעלה? לא. מה יוצא? הרי אם היה או, אני יודע מה יוצא. false או false זה false. אם היה וגם, false. מה קורה כשיש גרירה? אבל מי גורר את מי? אז בואו נסתכל. קודם כל מה שמגיע, קודם כל לזהות את הקשר הלוגי גרירה, זה מגיע עם תנאי ומסקנה. אם, אז. ככה אני בעצם מזהה שמדובר בקשר לוגי גרירה. יש לנו תנאי, התנאי זה מה שמגיע אחרי האם, זה התנאי, והמסקנה זה מה שמגיע אחרי אז. והקשר הלוגי גרירה, מה שהוא עושה, הוא מפריד בין שני פסוקים. התנאי גורר את המסקנה. בסדר? אז יש לנו תנאי, גורר, מסקנה. זה הקשר הלוגי, ואסור להחליף. חשוב לדעת מי התנאי, מי מגיע אחרי האם, וחשוב לדעת מי מגיע אחרי אז. אם אני מחליף, זה לא אותו דבר. וגם פה, יש לנו שני מקרים. את זה, איך אנחנו רושמים? אלמד למבחן, זה התנאי, אקבל ציון 90 ומעלה, זו המסקנה. A גורר B. אז כש-A שווה true, B שווה true, A שווה true, B שווה false, A שווה false, B שווה true, ו-A שווה false, B שווה false. בואו נבחן מה קורה. אם A אמת ו-B אמת, מה אנחנו יכולים להגיד על הקשר הלוגי? אם התנאי מתקיים והמסקנה מתקיימת, אז הטענה תהיה נכונה, הפסוק יהיה נכון. אם התנאי נכון והמסקנה נכונה, זה נכון. מה קורה אם התנאי נכון והמסקנה לא נכונה? סתם דוגמה. אני אומר לילדים, לילד מסוים, אם תתנהג יפה, אז תקבל שוקולד. סוף היום בא לי הילד, אומר לי, עידן, תביא את השוקולד. אני אומר לו, רגע, בוא נבדוק. התנהגת יפה? הוא אומר לי, כן, אני חייב לתת לו את השוקולד. כי אם הוא יתנהג יפה, ואני רוצה
לסיים בטוב, נקרא לזה, אני רוצה להיות דובר אמת כל הזמן ולא לשקר, אז אני חייב להביא לו את השוקולד. מה קורה אם אני לא מביא לו את השוקולד? שיקרתי. זאת אומרת, אם אני אומר לו, אם תתנהג יפה אז תקבל שוקולד, הילד יתנהג יפה ולא קיבל שוקולד, מי שאמר את המשפט הזה שיקר. הוא שקרן. אמרת שאם אני אתנהג יפה אתה תביא לי שוקולד, נכון? אז הנה, התנהגתי יפה, תביא לי שוקולד. אבל מה קורה אם הוא לא יתנהג יפה? אני בא לילד, אני אומר לו, תקשיב, למרות שהתנהגת לא יפה, קח שוקולד. האם אני שקרן או האם אני דובר אמת? מה אתם חושבים? אם אתה מביא לו שוקולד בכל מקרה, אתה לא שיקרת. אבל הוא לא אמרת התנהג אמת. יפה. זה לא, אבל זה לא אם ורק אם, זה גרירה. אוקיי, יפה, אבל בוא נעשה ככה. אני אומר לו, לא התנהגת יפה, אני לא מביא לך שוקולד. לא קיבל את השוקולד, האם אני דובר אמת? כאילו, כאן אתה כן, באמת. דובר אמת? כן. כן. הוא לא התנהג יפה והוא לא קיבל שוקולד, אז כן. ואם הוא התנהג יפה וקיבל שוקולד? הוא התנהג יפה וקיבל שוקולד, זה גם אמת. ואם הוא לא התנהג טוב. יפה וקיבל שוקולד? הוא לא התנהג יפה וקיבל שוקולד? כן. אמ, זה כאילו, זה גם אמת, כי זה לא אמרת שהוא יקבל שוקולד רק אם הוא יתנהג יפה. יופי, אז בואו תסתכלו מה זה אומר. יש לנו פה false גורר true, ו-false גורר false. המצב היחיד שבו הגרירה לא נכונה, זה כשיש לי true גורר false. זה המצב היחיד. אם יש לי false בתנאי, הטענה נכונה. זה נקרא נכון באופן ריק. אם אני אומר לו, אם אלמד למבחן, אז אקבל ציון טוב. אם לא למדתי למבחן, אני לא במשפט, בוא נגיד ככה, אני תמיד אהיה דובר אמת. למה זה טוב לחיים שלנו? הרבה פעמים המשפחה שלי, אחים שלי הקטנים או חברים שואלים אותי, אומרים לי, תשמע, אם היה לי עכשיו איזה, אני אומר לו, אבל אין לך. מה זה משנה עכשיו? אין, אתה צודק, אתה צודק. אם היה לי, אבל אין לך, אתה צודק. לבוא ולהגיד, אם הייתי מתנהג אחרת, אבל התנהגת בצורה מסוימת, אתה לא יכול להסתכל אם לא התנהגת בצורה מסוימת. אז אם אתם חושבים בצורה הזאת, תדעו שהמשפט תמיד יהיה נכון. אתם יכולים להגיד בסוף מה שאתם רוצים. אז, לא יודע, אם הייתי רק לומד יותר טוב, אז הייתי מקבל ציון יותר, אבל לא למדת טוב. לא למדת יותר טוב. בוא נסתכל על איך למדת. למה אני אומר את זה? כי לפעמים סטודנטים באים אליי בטענות או תלונות, או יותר נכון תירוצים, למה הם לא הצליחו במועד א'. הם באים אליי אחרי מועד א', אומרים לי, תשמע עידן, אני חייב עזרה, תקשיב, מועד א' היה לי קשה, לא הצלחתי, ואז מלא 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 תירוצים. מלא תירוצים. סתם לדוגמה, אם אתם יושבים ללמוד, בסדר, המחשב פה, אתם יושבים ללמוד במחשב, ואתם נמצאים פה. אתם בבית שלכם, הכל טוב, אבל זה הדירה שלכם, וליד מישהו בא וקודח בקיר. מישהו בא, קודח עכשיו בקיר, אתם לומדים. אתם בלי, עם האוזניות מפריע לכם, הקדיחות של החיים, ועושים פה שיפוץ כללי לדירה, איזה חצי שנה הם עושים את זה. בלגן, רעשים, קדיחות ושל החיים. אם אתם יושבים, בזמן הקדיחה, למדתם, ולא עשיתם שום דבר, הקדיחה הזאת יכולה להפריע לכם. יכול להיות שאתם אומרים, אתם יושבים עדיין מרוכזים וזה, וכל זה, זה מפריע לכם, וואי, מפריע לי, מפריע לי, מפריע לי. ואז אתם מסיימים, אבל ניגשתם למבחן אחרי חצי שנה, קיבלתם 59. ואז אתם באים ואומרים לי, שמע, קדחו לי בראש, כל הזה, אם לא היו הקדיחות, הייתי מצליח במבחן. אבל רגע, היו קדיחות. זה כבר הופך להיות תירוץ. זה תירוץ. יכולתם באותו רגע, מפריע לי, אני עובר. אני שם אוזניות, התמים, לא יודע מה, הולך, מבקש, תנמיך קצת. אני לומד מ-9 עד 12, אל תעשה לי רעש. לבקש, אבל לא עשיתם. זה, וזה, משפטים נכונים, במידה והיו קדיחות.
למה? בגלל שהיו קדיחות, התנאי הוא false. ואם התנאי הוא false, זה נכון באופן ריק, לא משנה מה המסקנה. זאת אומרת, כשאתם לומדים, אתם מקבלים ציון. אל תחפשו תירוצים. אל תחפשו את התירוצים. אל תחפשו מה לא עשיתם נכון. תחפשו מה הסיבה שנשארתם באותו מקום עם התנאי שלכם. אתם רוצים להשתפר? תחשבו עתידית איך אפשר לשפר, אבל לא תירוצים, לא לבוא להגיד לי, קיבלתי 59 בגלל שקדחו לי בבית חצי שנה. לא, זה לא הסיבה. הסיבה היא לא זאת. אפשר להצליח גם כשקודחים בקיר. זה הופך להיות תירוצים. עכשיו, כל הדבר הזה זה רק בשביל להסביר לכם מה זה תנאי ומסקנה, כן? זה לא קשור לחיים עצמם, זה סתם דוגמה. שלא עכשיו תבואו ותגידו, אוקיי, אם יקדחו לי, אני עובר מהבית. כל אחד לומד איפה שנוח לו איפה שטוב לו. אז אנחנו מבינים עכשיו מה זה הקשר לוגי גרירה. הקשר הלוגי גרירה מוציא אמת, שימו לב מתי יוצא אמת. או שיש לנו באגף ימין אמת, זאת אומרת המסקנה נכונה, ואז הכל טוב, או שהתנאי הוא לא נכון. מתי אנחנו מקבלים לא נכון? רק במקרה אחד ויחיד, כשהתנאי הוא נכון והמסקנה היא לא נכונה. וזה קשר לוגי גרירה. שאלות עד כאן? תכף אנחנו מסיימים את הקשרים הלוגיים ומתקדמים יותר קדימה, למקום יותר טוב, למקום יותר מורכב. שאלות לגבי זה? אין שאלות. אז אני עובר לקשר הלוגי הבא, קשר לוגי אם ורקים. האם ורקים, יש לזה משמעות לוגית, משמעות מבחינת השפה, ואנחנו יכולים לקחת את המשמעות לפי כבר מה שאנחנו כן יודעים. אני כבר יודע שלילה וגם או גרירה, ואני יכול להשתמש בזה ולהגיד מה זה אם ורקים. אז קשר לוגי אם ורקים. שבקיצור אפשר לרשום את זה ככה. גם הקשר הלוגי הזה מפריד בין שני פסוקים. הקשר הלוגי הזה מפריד בין שני פסוקים, ומה שהוא עושה, שני אגפים, בין לבין יש אם ורקים. אני יכול להגיד את המילה אם ורקים, למשל, 5 ועוד 3 שווה ל8, אם ורק אם, 8 פחות 3 שווה 5. סתם דוגמה, בסדר? עכשיו, מה זה אומר האם ורק אם הזה? זה דוגמה מספרית. אני רוצה בכוונה לא לתת מספרים, כדי לגרום לכם להבין שהלוגיקה היא לא עוסקת בכלל במספרים, היא עוסקת רק בשני ערכים בלבד, true or false. לא צריך מספרים בכלל. אז בואו נעשה ככה, בני הוא הבן של דוד, בסדר? ובני הוא אח של משה. אז זה יהיה A, זה יהיה B. ואני הולך לרשום פסוק. בני הוא הבן של דוד, אם ורק אם. הוא אח של משה. עכשיו אני אסדר רגע, רשמתי אחד מהפרעות קשב וריכוז. זה קורה פה. ועכשיו אני רוצה להצרין את זה. קודם כל, האם ורקים מגיע כמשפט, ויש לנו שני אגפים. זאת אומרת, זה יהיה A, בני הוא הבן של דוד, אם ורקים הוא אח של משה, B. גם פה אנחנו מפרידים בשני פסוקים. מה זה אם ורקים? הגרירה הכפולה הזאת זה באמת גרירה כפולה. זה A גורר את B, וגם B גורר את A. זה ממש ככה. ושימו לב, אני מפעיל פה קשרים לוגיים אחרים, וגם גרירה, זה מה שלמדנו כבר לפני. אז אפשר ללכת לכיוון הזה, אבל אני רוצה קודם כל להכיר את האם ורקים. מה הוא נותן לנו? יש לנו שני ערכים, A שווה true, B שווה true, A שווה true, B שווה false, A שווה false, B שווה true,
A שווה false, B שווה false. אז אם זה נכון, אוקיי, אם זה מה שקורה, אז true, אם ורק אם true, זה נותן לנו אמת. true, אם ורק אם false, ו-false, אם ורק אם true, נותן לנו שקר. ו-false, אם ורק אם true, false, אם ורק אם false, סליחה, נותן אמת. זאת אומרת, האם ורק אם צריכים להיות זהים, שני אגפים צריכים להיות זהים. זאת אומרת, אפשר לרשום את זה, A ו-B זהים. זה לא אומר שהם נכונים, זה יכול להיות גם לא נכונים, אבל הם זהים. זה אומר ש-A שווה ל-B. השווה בלוגיקה זה שקול. זאת אומרת, השקול הזה, זה סימן שקילות, זה כמו שווה. אין שווה בלוגיקה. אני רשמתי שווה כי עוד לא למדנו מה זה שקול. אין שווה בלוגיקה, יש שקול או לא שקול. שווה אין דבר כזה. אז אם הם זהים זה אומר A, אם ורק אם B, כשיש לנו שני משתנים, שימו לב, המשמעות של אם ורק אם זה בין שני משתנים. מה קורה אם יש לנו שלושה? אני לא יכול להגיד שכל זה זהים. זה לא נכון. כי למה? כי אני פה לוקח את האם ורק אם ולא מתייחס על ההפרדה לשניים. זה אומר ש-A ו-B זהים, וזה אומר C זהה ל-A אם ורק אם B. בסדר? זה דברים אחרים. כי האם ורק אם מפריד בין שני פסוקים. כשיש לנו שלושה פסוקים אנחנו צריכים לחלק את זה. בסדר? אז לא לעבוד לפי ההיגיון שזהו, זהים זה אומר על הכל, זה לא נכון. אז זה לגבי קשר לוגי אם ורק אם. ואנחנו עוברים לקשר לוגי קסור, הקשר לוגי האחרון. ואחר כך מה שנעשה, נרכז אותם בתוך טבלה, שהיא נקראת טבלת אמת, ואחרי זה אנחנו נלמד על הצרנות, שזה הבסיס, קשרים לוגיים זה הבסיס, אחר כך יש לנו הצרנות, שזה ההתחלה של הלוגיקה שלנו מבחינת פעולות שאנחנו צריכים לדעת לעשות, יהיה לנו במבחן תרגיל הצרנות, ממש ייתנו לנו להצרין דברים ואנחנו נצטרך לדעת להצרין. והקשר לוגי האחרון זה קשר לוגי קסור, שהקסור הוא מסומן ככה, וגם הוא מפריד בין שני פסוקים. אז גם כמובן אנחנו ניתן פה דוגמה, A, לאבי יש כובע כחול על הראש, B, לבני יש כובע ירוק. כל אחד יש לו כובע, ואנחנו רוצים להצרין לאבי ובני, נעשה דבר כזה, לא, בסדר. לאבי יש כובע כחול, קסור, לבני יש, סליחה, כובע ירוק, אז זה יהיה A קסור B. וגם פה יש לנו ארבע אפשרויות, A שווה true, B שווה true, A שווה true, B שווה false, A שווה false, B שווה true, ו-A שווה false, B שווה false. וזה יוביל אותנו לבדוק true XOR true, האם ייתן אמת, true XOR false, האם ייתן אמת, וכך הלאה, לכל המקרים. מה שנקבל ב-true XOR true ו-false XOR false, נקבל false. ב-true XOR false, סליחה, או false XOR true, נקבל true. בעצם זה ההפך, כשיש לי שני משתנים, זה ההפך מהאם ורקים. אפשר להגיד שהם צריכים להיות שונים. A ו-B שונים, זה A XOR B. מה זה שונים? שונים זה לא זהים. מה זה לא זהים? שלילה של אם ורקים. הלוגיקה הזאת, אנחנו הולכים להפעיל אותה הרבה. זאת אומרת, שאנחנו יכולים להוציא סוג של זהות, זה נקרא,
ש-A XOR B בדיוק אותו דבר, כמו שלילה של A אם ורק אם B. למה? כי אם ורק אם אומר שהם זהים, XOR אומר שהם שונים, שלילה של זהים הופך את זה להיות שונים. את זה אנחנו נכיר בפרק שלישי של חשיבה, של הלוגיקה. הלוגיקה מתחלקת לכמה תתי פרקים, אז בפרק השלישי אנחנו נוגעים בזהויות, ששם אנחנו נכיר הכל. זה הקשרים הלוגיים. ככה אנחנו יודעים להחליט אם פסוק הוא נכון או לא נכון. שוב פעם, כשאני מלמד, אני מעמיק עוד יותר, ממש אני נכנס לעומק, לבגע, לגרירה, עושים קצת תרגילים, מתחילים לראות קצת לגעת בדברים, כמו הדוגמה שעשינו לפני, ואני נותן כל מיני שאלות. כרגע אנחנו בהכנה, אני רוצה ללמד אתכם כמה שיותר. אז בואו נרכז את כל מה שעשינו עכשיו, נרכז את כל המשתנים, לא המשתנים, הקשרים הלוגיים, בטבלה. עכשיו הטבלה היא נראית משהו כזה. איפה זה? הנה, טבלה לארבעה משתנים. אז יש לנו פה עמודה אחת ל-A, מה A יכול להיות, עמודה אחת ל-B, ואמרנו שיש ארבעה מקרים, A true, B true, A true, B false, A false, B true ו-A false, B false. יש את כל ארבעת המקרים, ומה שאני אעשה בכל עמודה, אני אשים את הקשר הלוגי. אז יש לנו בהתחלה שלילה, אז נשים שלילה, נבחר על אחד מהם, נניח A, ומה השלילה עושה? היא הופכת את הערכים, זאת אומרת, איפה שהיה true, יהיה עכשיו false, איפה שיש false, יהיה עכשיו true. זה ממש הופך את הערכים. מה זה A וגם B? איך זה נראה? אני מזכיר שוגם מקבל true כששניהם נכונים. זאת אומרת רק פה. בשאר המקרים אנחנו לא נקבל true, אנחנו נקבל false. למה? כי A ו-B שניהם false באחד מהם, מספיק שיש false אחד, וגם מוציא false. מה קורה לפסוק A או B? A או B מקבל אמת, כשיש לנו לפחות true אחד, זאת אומרת, true בעמודה הראשונה, בשורה הראשונה, השנייה והשלישית, רק בשורה האחרונה נקבל false בגלל שזו המשמעות של הקשר הלוגי, אנחנו מקבלים false אם שני האגפים הם false. A גורר B, כדאי להתחיל מהפולס, למה? כי יש false אחד, כשהתנאי זה A, true, הנה, והמסקנה B, false. זה המצב היחיד שבו הקשר הלוגי מוציא false, כל שאר המקרים הקשר הלוגי מוציא אמת. אם ורק אם, אנחנו יודעים מה זה אומר, A אם ורק אם B, אנחנו אומרים שזה נכון כשהם זהים, שורה ראשונה ואחרונה, שניהם true או ששניהם false, וזה לא נכון כששניהם שונים. וקסור, קסור נותן לנו אמת כששניהם שונים, והוא נותן לנו שקר כששניהם זהים. עכשיו אתם מבינים למה אם ורק אם וקסור הם הפוכים? אחד שלילה של השני, כי זה ממש עמודות הפוכות לגמרי. אז מפה אפשר להבין ששלילה של אם ורק אם, בואו נסתכל רגע על שלילה של A אם ורק אם B, זה בעצם לקחת את העמודה של האם ורק אם, ולהפוך אותה. אז איפה שהיה false יהיה true, ואיפה שהיה true יהיה false. שימו לב שאנחנו מקבלים אותו דבר כמו הקסור. קסור שווה לשלילה של אם ורק אם. כמובן כשיש לנו שני משתנים, 4 אפשרויות. אם אני מוסיף משתנה, יש לי יותר מ4 משתנים. סליחה, 4 אפשרויות. יש לי 3 משתנים, יהיו לי עוד 2 אפשרויות למשתנה, זה יהיה 8 אפשרויות סך הכל. הדבר הזה שעשיתי פה, נקראת טבלת אמת. הטבלת אמת, מה שהיא עושה, היא מרכזת
את כל האפשרויות שיכולים לקבל מהמשתנים, שהמשתנים שלנו זה אלה המשתנים. אם יש לי שני משתנים, 4 אפשרויות. מה קורה אם יש לי עוד משתנה C? אז גם C מקבל פעם true פעם false. ואז יש A true, B true, C true, A true, B true, C false, A true, B false, C true, ויש מלא שילובים. כמה שילובים יש? 2 בחזקת מספר המשתנים. בגלל שלכל משתנה יש שתי אפשרויות, אז אם יש לנו שני משתנים, סך הכל 4 אפשרויות, אם יש לנו 3 משתנים, זה מכפיל, סך הכל 2 כפול 2 כפול 2, זה 8. אם יש לנו 4 משתנים, 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2 זה 16 כבר, וכך הלאה. אז יש לכל פסוק 2 בחזקת מספר המשתנים אפשרויות. עבור שני משתנים ישנן 4 אפשרויות. עבור 3 משתנים ישנן 8 אפשרויות. כמובן שהטבלה לא תהיה ככה, יהיה פה עוד 4 שורות והיא תראה אחרת. עבור 4 משתנים ישנן 16 אפשרויות. זה תמיד גדל פי 2. זו טבלת אמת, ומה שטבלת אמת עושה היא מרכזת את כל האפשרויות שיכולות להיות בבעיה. זה הבסיס של הלוגיקה. בסדר, אנחנו נעבור על הצרנות כמובן, נצטרך, אבל זה הבסיס. הבסיס מתחיל מהיסודות, שזה הקשרים הלוגיים, זה השפה. עכשיו, כשאני נותן לכם איזשהו פסוק, סתם דוגמה, בואו ננסה לעשות דוגמה. נתון הפסוק הבא. אני רוצה לדעת, הרי P, Q ו-R הם משתנים, פסוקים. P זה היום ירד גשם, Q זה מחר אני אוכל חומוס, סתם כל מיני פסוקים, זה לא משנה מה נאמר שם. P, Q ו-R הם פסוקים, ואני רוצה לדעת מה הם ערכי P, Q ו-R שמקיימים את הפסוק. מקיימים זה אומר נותנים בסוף true. מה הם ערכי P, Q ו-R שלא מקיימים את הפסוק. אז מה שאנחנו נעשה, נעבוד בהתחלה בגישה הכי טכנית שבעולם. לא ככה אתם עובדים במבחן. בסדר? עכשיו אתם לומדים. אז בהתחלה אנחנו עושים טכני, לומדים, ולאט לאט אנחנו מפעילים את החשיבה והופכים להיות הרבה יותר טובים. אם נסתמך כל הזמן על טכני, לא ניגשים ככה למבחן. בסדר? אני אומר לכם את זה מראש. אבל מה שנעשה עכשיו, אני אציג טבלת אמת בצורה הזאת. למה 8? כי יש לנו 3 משתנים. ישנם 3 משתנים. יש 8 אפשרויות. עכשיו איך מסדרים את האפשרויות? נורא פשוט. זה לא משנה הסדר P, Q ו-R. יכולתי לרשום גם Q, R, P. זה לא משנה. Q, R ו-P. נשאר עם ה-Q, R ו-P ככה, בסדר? למרות ש-P, Q ו-R זה סתם לפי סדר, אז זה יעזור לנו קצת עם הסדר בדברים. נניח ABC, אני תמיד אסדר את זה משמאל לימין ולא BAC. כדי שאני לא אתבלבל, כי אנחנו רגילים לעבוד בצורה מסוימת כבני אדם. אז P, Q ו-R
שימו לב מה אני עושה, בגלל שיש 8 אפשרויות, אני לוקח את המשתנה הראשון, את ה8 מחלק ל2, ואז אנחנו מקבלים 4, ואז זה אומר שאני שם 4 אמת, 4 שקר. אני לוקח את ה4 האלה, מחלק ל2, ואז זה אומר שאני שם 2 אמת, 2 שקר, 2 אמת, 2 שקר. לוקח את ה2, מחלק ב1, שם true, false, true, false, true, false. שימו לב, ככה מחולקת באופן קבוע הטבלת אמת. בסדר? אז בהתחלה מחלקים את כל השורות ל2, זה העמודה הראשונה, פעם x true, x false, אחר כך x חלקי 2 true, x חלקי 2 false וככה. עכשיו אני רוצה לקרוא לזה אלפא, ולעשות עמודה של אלפא, כדי לדעת מה צריך להיות ב-PQ ו-R כדי שייצא אמת, מה צריך להיות ב-PQ ו-R כדי שייצא שקר. למשל, סתם דוגמה, אני יכול לקחת את זה ולהציב. בואו נציב את זה רגע. נציב P שווה true, Q שווה true ו-R שווה true. זו אחת האפשרויות מתוך כל 8. האם אני מקבל אמת? האם אני מקבל שקר? בואו נראה. true, XOR, true גורר true, כל זה, וגם true אם ורק אם true. עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס פנימה, לצאת החוצה, שימו לב שהקשר הלוגי שקובע זה וגם. למה? כי הוא מפריד בין שני פסוקים. אז בואו נסתכל מה יוצא. באגף שמאל יש לנו true וגם true. מה יוצא פה? true וגם true, מה הוא נותן? נותן true. אמת, true. מה true XOR true נותן? false. false. אם אתם לא זוכרים, יש לכם את הטבלה שהצגתי לוח קודם, לרשום את זה מול העיניים, לתלות כדי שיהיה לכם. אם אתם זוכרים, מעולה. המטרה שלכם זה לזכור. אין דף נוסחאות במבחן, אתם תהיו, זה החלק מהשפה שלכם, אתם תצטרכו לרוק את התשובה. עכשיו, האם אני צריך ללכת לאגף ימין? אין סיבה, כי זה וגם. נכון, יש לי וגם, קיבלתי false, אני יודע שהשורה הזאת נותנת false. ככה אני יכול לעשות לכל השורות. ממש ככה. אני עובר שורה שורה, מציב. יש עוד טכניקה לעשות. מה הטכניקה? לקחת את החלק הזה, לקרוא לו 1. לקחת את זה, לקרוא לו 2. לקחת את כל זה, לקרוא לו 3, ובסוף לעשות 1 וגם 3. מה זה אומר? זה טכניקה שאני לא אוהב דרך אגב, אבל היא חשובה להתחלה, כי זה טכני. אז אני עושה עמודה ל1. אני עושה עמודה ל2, אני עושה עמודה ל3, ואז אני עושה 1 וגם 3. אז מה זה עמודה של 1? עמודה של 1 זה Q אם ורק אם P. מה זה Q אם ורק אם P? זה להסתכל על Q ו-P, ובכל שורה לבדוק מה יוצא. מה זה אומר? זה אומר שאם ורק אם צריך שיהיה זהה. אז אני מסתכל על P ו-Q, איפה שהם זהים, אני מסמן אמת. אז יש 2 שורות ראשונות אמת, 2 שורות אחרונות אמת. שאר השורות P ו-Q שונים, לכן אנחנו נקבל שקר. אני עובר ל2. 2 זה Q גורר R. אמרנו בגרירה, אנחנו נלך דווקא למקרה שהוא שקר, כי יש מקרה אחד כזה, ש-Q אמת ו-R שקר, Q אמת ו-R שקר, זה המקרה היחיד שאנחנו מקבלים שקר. כל שאר המקרים, אנחנו נקבל אמת, כי זו גרירה. זה מה שהגרירה עושה. נקבל אמת. עכשיו אנחנו עושים 2 XOR P. מה זה 2 XOR P? הנה 2 פה, הנה P פה. אני מסתכל על כל שורה. איפה שזה זהה, אני מסמן false. איפה שזה שונה, אני מסמן true. שימו לב, זהה, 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 זהה. אני מסמן true בשורות האלה. סליחה, false, איפה שיש זהה. איפה שהם שונים, אני מסמן true. עכשיו 1 וגם 3. מה זה אומר 1 וגם 3? אנחנו צריכים לקחת את המקרים שבהם 1 ו3 נכונים,
שניהם, פה יהיה לנו אמת. בשאר המקרים, מספיק false אחד, יהיה לנו false. אז יש לנו פה אמת, יש לנו פה אמת, ופה אמת. כל השאר, יש לפחות false אחד, או ב-A, או ב-1 או ב-3, לכן אנחנו נקבל false. והעמודה הזאת, היא העמודה של אלפא. זה מה שרציתי בסופו של דבר. עכשיו אני יודע להגיד לכם, מה התשובה לזה? מה הם ערכי P, Q ו-R שמקיימים את הפסוק? אז יש לנו ככה, מקרה אחד, P true, Q true, R false. מקרה שני, P false, Q false, R true. מקרה שלישי, שלושתם false. מהם המקרים שבהם P, Q ו-R לא מקיימים את הפסוקים? שאר המקרים. עניתי על השאלה, הטבלה ריכזה לי את הכל, יצרתי את זה באמצעות טבלת אמת. שאלות? אז ככה בעצם אנחנו מכניסים לטבלת אמת פסוקים מורכבים, שהם מורכבים יותר ממשתנה אחד. אז מה צריך לשים לב? צריך לשים לב איזה קשר לוגי הוא הקובע, זאת אומרת מה נותן לי את התשובה הסופית בסופו של דבר, ואיך אני מחלק את הפסוק, או שאני יכול בצורה יבשה ממש להציב, לעשות את ההצבה, אל תפחדו גם לעשות את זה, תציבו פשוט במקרים ותראו כל שורה איפה יש. מה אנחנו מקבלים? אני לא אוהב לעבוד עם טבלת אמת, אני אישית, גם מורה וגם פותר תרגילים ויוצר תרגילים, אני כמעט ולא עובד עם טבלת אמת, אפשר לפתור את התרגילים בלי טבלת אמת, זה הכל תלוי כמה כוח יש לכם ביד ומה אתם יודעים, איזו טכניקות. אני יכול להגיד לכם שאני עושה את זה המון שנים, מעל 8 שנים, לי יש כבר טכניקה שפיתחתי עם הזמן כבר, של איך לעבוד בלי טבלה, איך לעבוד עם טבלה, איך לעשות עמודות יותר טוב, וזה דברים שמקלים על עצמנו במבחן. לבד יהיה לכם נורא קשה לעשות את זה בעצמכם, אתם תוכלו לעשות את זה בעצמכם, ייקח לכם זמן, אתם תצטרכו לחקור את העולם הזה, כדי לקבל תשובות מתמטיות, אתם צריכים לשאול שאלות, אתם צריכים לשאול ולחקור, ומה זה נותן לי ואיך זה קורה, וזה מה שאני עשיתי ב8 שנים האחרונות, על החשיבה הכמותית, קיבלתי המון תשובות, לי יש את הזמן הזה, אני כבר סיימתי את הנתיב לאקדמיה שעשיתי, סיימתי את התואר שלי, החלטתי שאני רוצה לחקור את העולם הזה. כשהתחלתי לחקור, התחלתי לקבל תשובות הרבה יותר טובות ממה שהמרצים נתנו לי בכיתה. כי המרצים נתנו לי איזושהי תשובה, הם מסגרו אותי במסגרת, ואין עם זה שום בעיה, המרצים הם תותחים אחד בפני עצמו, זאת אומרת, המרצים עצמם הם טובים. השאלה אם זה מספיק לנו כדי לקבל את הציון שאנחנו רוצים. אני יכול להגיד לכם שבחשיבה הכמותית זה לא כל כך עובד, במכינה זה לא כל כך עובד, כי אתם תצטרכו לחקור בעצמכם. אם אתם רוצים לקבל הרבה מחקר, זה אומר שאו שאתם קוראים את המחקר של עצמכם, או שאתם עוברים על מחקר של בן אדם אחר ולומדים ממנו. אז זה עליכם. זאת אומרת, למה אני אומר את זה ככה? אני רוצה להגיד לכם משהו על המכינה עצמה והנתיב לאקדמיה. לא משנה לאיזה מרצים נרשמתם, איזה כיתה אתם נמצאים. יש את המרצה הכי טוב במרכאות, ואת המרצה הכי פחות טוב במרכאות. למה אני אומר מרכאות? כולם טובים. כולם טובים, באמת שכל המרצים טובים, הם אנשים חכמים, עשו את התואר שלהם, תואר שני, תואר שלישי, אנשים עשו דוקטורט, פרופסורים, אנשים מלמדים את החומר הזה שנים על גבי שנים, הם יורקים אותו, הם יודעים אותו מתוך שינה, הם שולטים בחומר. השאלה אם זה מספיק לנו כתלמיד, האם זה מספיק לי לגשת למבחן ולקבל ציון גבוה, והתשובה היא לא. הכל עליכם, כשאתם יושבים בבית, הכל עליכם. הם לא איתכם בבית, הם איתכם במהלך השבוע, X שעות ביום, בשבוע. זה מה שאתם מקבלים מהמרצים. כל שאר הזמן הוא שלכם, עליכם בעצמכם. אתם לומדים את הטכניקות לבד, את השיטות, פותרים לבד. שם אתם לומדים על הבשר שלכם. במילים אחרות, שם אתם חוקרים את העולם הזה. חשיבה כמותית, מתמטיקה, פיזיקה, זה לא משנה. כמובן שאנחנו נצטרך לסמוך על המורה שלנו שהוא אומר לנו דברים נכונים. זאת אומרת, אם אתם באים למורה, אתם הקשבתם לי עכשיו, מבחינתכם כל מה שאמרתי נכון. לא העליתם לעצמכם בראש, אולי הוא משקר לי, הרי הכל מתעסק באמת או שקר. לא העליתם בראש עכשיו, רגע, מאיפה הוא יודע את כל הדבר הזה? מי אמר שמה שהוא אמר נכון? שמחתם עליי, נכון? בעצם, במילים אחרות, שמתם את כל המפתחות על המידע שאני נותן לכם. אז גם זה חשוב. אתם יכולים ליפול במרכאות על מורה, שאומר לכם משהו שהוא לא נכון.
ואתם לא יודעים אם זה נכון או לא, כי אתם שמחתם עליו בעיניים עצומות. למה אני אומר את זה? כי זה קורה הרבה לתלמידים, לי זה קרה לא במכינה, בתואר, שאני מדבר איתכם על שנים מתקדמות, שהשאלות כבר שאלות יותר מורכבות, זה לא לבוא ולשאול מתמטית x שווה 7, כן או לא. שאלה מורכבת בהנדסה, שדורשת חשיבה מעמיקה. שאלתי את המתרגל, הרמתי יד באמצע המבחן, שאלתי אותו שאלה, והוא הטעה אותי, הוא אמר לי משהו לא נכון. עכשיו, אני במבחן, באמת היה לי ספק, אמרתי לעצמי, לא בטוח שהוא צודק, אני לא לוקח את מה שהוא אומר, ואני הרווחתי את זה כי הוא לא ענה נכון. המתרגל בעצמו טעה. זה יכול לקרות, זה הכל תלוי מה השאלה שאתם שואלים. אם אתם שואלים שאלה מורכבת, ואני כבן אדם, כמורה, וואלה, התקלתם אותי, אתם יודעים כמה זה קורה שאני אומר, רגע, התקלתם, שאלה טובה, אין לי תשובה עכשיו, כי וואלה, בחיים לא שאלו אותי את השאלה הזאת, אני אחזור עליכם עם תשובה, אבל אני לא יודע לענות לכם כרגע. אף פעם לא שאלו אותי את השאלה הזאת, כרגע אין לי תשובה. זה תשובה נכונה להגיד. לא תמיד המרצים אומרים את זה. לפעמים המרצים יורים מיד את מה שהם חושבים, ולפעמים זה לא נכון. המרצים במכינה לא יטעו אתכם הרבה, אם בכלל. למה? כי הם שולטים בחומר בצורה הכי גבוהה שיש, הם עושים את זה המון שנים. תסמכו עליהם. בסדר? מה שהם אומרים, נכון. המתרגלים, הם יודעים לפתור תרגילים. אם תשאלו את המתרגל שאלה תיאורטית, יכול להיות שהוא לא ידע לענות לכם נכון. אז כשאתם רוצים לשאול שאלה תיאורטית, תשאלו את המרצה שלימד אתכם את התיאוריה, הוא שולט בחומר. אם אתם רוצים לדעת איך לפתור תרגיל, תשאלו את המתרגל, כי הוא שולט בתרגול. בסדר? תבחרו את מי אתם שואלים. זה נורא חשוב, גם במשך הדרך, אתם תראו שאתם תבחרו את מי לשאול, זה נורא חשוב. אז למדנו קשרים לוגיים, למדנו מהי טבלת אמת, אני לא הולך להרחיב יותר מדי על טבלת אמת, אני רוצה לעשות רגע פאוז בלוגיקה. בסדר? אז בלוגיקה למדנו את הבסיס, למדנו סימון פסוקים באותיות, למדנו להצרין את הקשרים הלוגיים, A וגם B, A או B, A גורר B, A ורק עם B, A XOR B. למדנו לעשות לזה טבלת אמת, אנחנו נרכז, וריכזנו בעצם, לא נרכז, אלא ריכזנו את כל המשמעויות של הקשרים הלוגיים. מה זה שלילה, מה זה וגם, מה זה או, בטבלת אמת, איך זה נראה, מתי נכון, מתי לא נכון. עכשיו אני רוצה לעבור רגע לעולם הקבוצות. בקבוצות זה לא לוגיקה, למרות שאנחנו הולכים לעבוד אך ורק עם השפה הלוגית. אז אני רגע אקדים ואני ארשום במתמטיקה, מדברים בשפה הלוגית. וזה גם תקף לחדווה. זה תקף לכל דבר מתמטי שיגדירו לכם, הגדרה נקודותיים, שפה לוגית. זה מגדירים בצורה לוגית. אז כל מה שאתם תלמדו במכינה, תחשבו לוגית. ככה אתם תצליחו להבין את ההגדרה הרבה יותר טוב מכל אחד אחר. מי שלא יחשוב לוגית וינסה להבין במשמעות של, רגע, אם משולש, סתם דוגמה, אם משולש הוא ישר זווית, אז קורה משהו, אוקיי? סתם לדוגמה, אז A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-C בריבוע. מה זה A, מה זה B, מה זה C, אני צריך להגדיר. אז יגדירו במשפט הכל, אבל שימו לב מה יש פה. השאלה שלי אם זה עובד גם הפוך. אם A בריבוע שווה ועוד B בריבוע שווה ל-C בריבוע, אז הוא משולש ישר זווית. אתם יודעים מה אני עושה עכשיו? אני חוקר. אבל יכול להיות, מרצה יבוא יגיד לכם, שומעים? יש משפט. אני כבר חקרתי. הנה המשפט. משולש ישר זווית, עם ורק עם. A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-C בריבוע. משפט. אני אמרתי, עכשיו אתם לא רוצים לסמוך עליי? אתם אומרים לי, עידן, אני לא סומך עליך. אין בעיה. הוכחה, נקודותיים. אני אוכיח לכם. אם הוכחתי, ואני רושם לכם משל, אתם כבר לא צריכים לסמוך עליי. אתם צריכים לקבל את זה כמו שזה as is. למה? כי הוכחתי לכם את זה. אז מה יקרה? יהיו דברים שהמרצה בכיתה יוכיח לכם את זה, שזה נכון. הנה, הוכחה. אל תסמכו עליי, אני מוכיח לכם, ויש דברים שיגיד לכם, סמכו עליי, זה נכון. אי אפשר, או שאי אפשר להוכיח ברמה שאנחנו נמצאים בה כרגע. יכול להיות שבעוד כמה ימים, שבועות, חודשים, אתם תבינו את ההוכחה לבד, תוכלו להוכיח בעצמכם, כי אין לנו כרגע את הכלים
או את השפה להתמודד עם זה. אז לרוב באוניברסיטה שנה א', חדווה שתלמדו, יגידו לכם הוכחה, משפט, הוכחה. תמיד יש איזו טענה, הוכחה, מוכיחים, כדי שלא תסמכו עליהם. להכל יש הוכחה, כל משפט שאני אומר הוא נכון, שימו לב, יש לזה הוכחה, הוא מוכיח כדי שלא תסמכו עליהם בעיניים עצומות. עברתם את ההוכחה, הבנתם אותה, המשכתם הלאה. תמיד להבין את ההוכחה, גם את הדרך, ככה אתם תבינו את המשפט הרבה יותר טוב. אז במתמטיקה מדברים בשפה הלוגית, אנחנו עושים רגע פאוזה ללוגיקה, נמשיך שיעור הבא, השיעור ההכנה שאני עושה לחשיבה הכמותית, היא תהיה לאורך כל השבוע, אני אעדכן אתכם מתי נעלה שוב, אני אעשה סקרים, לראות אם הרוב בסדר או לא, כדי שנדע אם לעלות לשיעור או לא, ונשתדל שנהיה בשגרת למידה, בסדר? אפילו אם זה שעה, חצי שעה, שעתיים, כמה שאני יכול במהלך השבוע, אני אפתח ונעשה שיעורי הכנה, כדי שיהיה לכם רצף. בסדר, ואם צריך, אנחנו גם נתרגל. המטרה כרגע היא לא לתרגל, היא ללמוד. סוג של סדרה בנטפליקס. אתם איתי, לא חייב לכתוב שום דבר, אני רוצה שתבינו. אם בא לכם לתרגל ולרשום דברים וכאלה, אז אתם צריכים לאסוף מידע, לאסוף, לא יודע, אם מי שעושה חשיבה כמותית, כנראה נפתח לכם המודל, נרשמתם, ואם לא, אז עדיין לא, ומי שעושה מכינה, אז נפתח לו, שם אתם יכולים לראות תרגילים, וליישם את מה שאנחנו לומדים בשיעור. ואני תמיד פנוי לעזור, לשאול שאלות ולענות על שאלות שלכם, מה שאתם רוצים. אז שאלות כרגע? למישהו יש? משהו שתרצו לשאול, להגיד? הכל טוב. יש? אין. ממשיכים. אז אני רוצה לדבר על קבוצות. קבוצות זה נושא אבסטרקטי, הוא נושא קשה להבין אותו, נורא ספציפי, כי זה כללי. כל הלוגיקה וכל המתמטיקה, בכללי, כל מתמטיקה, כל מתמטיקאי הוא פילוסוף. בסדר? זה בכללי, שתדעו גם כל המתמטיקאים, קודם כל המתמטיקה של הלוגיקה, היא נוצרה על ידי פילוסופים. הרבה פילוסופים יצרו את הלוגיקה, הם שאלו שאלות, הם אמרו אם כל בן אדם הוא כזה וכל כזה הוא כזה, התחילו לעשות קישורים לוגיים, ועל ידי הפילוסופיה הם הצליחו לבנות מתמטיקה. אבל הפוך, לא בטוח. למה? כי אנחנו צריכים לבדוק את זה. כל פילוסוף הוא מתמטיקאי. לא בטוח. יש כאלה ששואלים שאלות קיומיות שלא נוגעים במתמטיקה. אבל זה נכון. למה כל מתמטיקאי הוא פילוסוף? כי מתמטיקאי שואל שאלות. כדי לקבל תשובה אנחנו צריכים לשאול שאלה. אני לא יודע אם עשיתם את השיעור איך ללמוד שלי. אמרתי בהתחלה, דיברנו על תיאוריית התשובה, ואמרתי שלקבל תשובה אנחנו צריכים לשאול שאלה. לכל תשובה יש שאלה. אם ראיתם את השיעור של איך ללמוד, אתם יודעים על מה אני מדבר. אם לא, ממליץ לכם לראות את השיעור הזה, במיוחד מי שעושה מכינה, זה יסדר לכם את הראש. כל מתמטיקאי הוא פילוסוף, זה בוודאות, כל המתמטיקה נוצרה מפילוסופיה. ואז באים ואומרים, אוקיי, מה זה קבוצה? צריך להגדיר מהי קבוצה. אם תשאלו עכשיו מורים פרטיים מהי קבוצה, הם יגידו לכם, זה אוסף של איברים. אוקיי, סבבה, הגיוני, בואו נגדיר את זה, אוסף של איברים. איך יכול להיות שמושג קבוצה, שהוא מורכב, מוגדר על ידי 3 מילים. משפט אחד קצר, למה אין איזו הרחבה של זה כך וכך? אז אנחנו נגדיר את זה בצורה שאנחנו מבינים את זה. אוסף של איברים. מה זה אומר אוסף של איברים? איך מסמנים קבוצה? איך אני מסדר אותה? איך אני יכול, אחרי כמה איברים אני יכול להכניס בקבוצה? אם אין לי בכלל איברים, האם היא קבוצה? בסדר, זה שאלות שצריך לשאול. אז למשל, מהו איבר? מהו איבר? אז אני הולך לרשום פה משהו פילוסופי. כל מה שבקבוצה, כל דבר שיכול להיכנס לקבוצה, הוא איבר. עכשיו, מה אני יכול להכניס לתוך קבוצה? מה אתם אומרים? בעיקרון אתה יכול כל דבר. כל דבר. האם אני יכול להכניס קבוצה לתוך קבוצה?
אתה יכול. יכול. אין סיבה שלא. אין סיבה. זאת אומרת, איבר הוא יכול להיות גם קבוצה. האם כל איבר הוא קבוצה? לא. לא. לא כל האם דבר כל קבוצה. קבוצה היא איבר? אם היא בתוך קבוצה אחרת, אז כן. נכון. בדיוק. יש פה תנאים. יש פה לוגיקה. אז כל השאלות שאני שואל אתכם, אני מתחיל להפעיל לכם את החשיבה הלוגית. אתם לא הולכים לשאול את כל השאלות האלה. אני הולך על ידי הגדרות להגדיר לכם שלא תשאלו שאלות כלליות סתם. בסדר? סתם דוגמה. סימון קבוצה על ידי סוגריים מסולסלים. בפנים יש איברים. בסדר? האיברים בקבוצה מופרדים על ידי פסיקים. ככה אני יודע מתי מגיע האיבר הבא. עכשיו אמרנו שקבוצה בעצמה יכולה להיות קבוצה, אז ניתן דוגמה לקבוצה. אז דוגמה ככה, כזאת. לקבוצות גם ניתן שמות, הרי במתמטיקה אנחנו נותנים שם לכל דבר, אז אני יכול לתת קבוצה בלי שם, כי יש לי רק קבוצה אחת. אני אתן קבוצה. זו קבוצה. מה יש פה? 3 מספרים והשם שלי. מה עושים עם קבוצות? לקבוצה, במקרה הזה פה, אין חשיבות לסדר. אין חשיבות לסדר שלהם ולמיקום שלהם. זה לא משנה איך הם מסודרים ואיך הם ממוקמים. זאת אומרת, הקבוצה הזאת יכולה גם להיות קבוצה כזאת. זו אותה קבוצה. איבר שמופיע יותר מפעם אחת, חובה לרשום אותו פעם אחת. זאת אומרת, אם יש מופע של איבר זהה כמה פעמים, מבחינתי הוא נמצא פעם אחת, אין ריבוי איבר. זאת אומרת, אם יש לנו דבר כזה, לא הגדלתי את הקבוצה, זה וזה איבר אחד, זה וזה איבר אחד, זו אותה קבוצה. קבוצות שוות, קבוצות שיש להם איברים זהים. נורא פשוט. קבוצות שכל האיברים שלהם, זה לא נכון מה שאמרתי לפני, יותר נכון להגיד שכל האיברים שלהם זהים. אני צריך את כולם. אם יש אחד שהוא לא זהה, כבר לא שוות. קבוצות לא שוות. קבוצות שיש ביניהן לפחות איבר אחד שונה. מספיק איבר אחד שהוא שונה, הקבוצות לא שוות. קבוצות זרות, קבוצות שכל האיברים שלהם שונים. אז בואו נתחיל לעבוד לוגיקה. אם הגדרתי את כל זה, בסדר? הרי שימו לב, אני פועל פה עם לוגיקה, אולי אתם לא יודעים את זה, אבל אני שם לכם פה לוגיקה בראש. למה? כי רשמתי פה קבוצות שוות. היי, מה זה זה? אם זה A, מה זה? שלילה של A. שלילה של A. ואם זה B, אז אני רוצה את שלילה של B. מה זה קבוצות שהן לא זרות? בואו תגדירו לי אתם מה זה קבוצות לא זרות. הרי הגדרתי פה מה זה קבוצות זרות. שכל האיברים שלהם שווים? לא. כל אחד האיברים מהאיברים שלהם זהים לפחות. זה קבוצות שוות. וכל האיברים שלהם לא שונים. כל האיברים שלהם לא שונים.
כל האיברים לא שונים, זה אומר שכל האיברים זהים. אחד האיברים לפחות שווה. תוספת איבר. או, קבוצות לא זרות, זה אומר שלא כל האיברים שונים. בסדר? לא כל האיברים שונים. מה זה אומר? יש לפחות איבר אחד זהה. לדוגמה, אלה קבוצות לא זרות. וגם לא שוות, נכון? למה? כי יש אחד שהוא זהה, אבל יש גם אחד שהוא שונה. לכן הן לא שוות, אבל לא זרות. אז זרות ולא זרות זה לא קשור לשווה או לא שווה. כמובן שאם יש לי קבוצות זרות, אז הן לא שוות, אבל לא כל הקבוצות שהן לא שוות הן זרות, בסדר? זה זה הלוגיקה. אנחנו לא הולכים להסתבך עם הלוגיקה הזאת, אני לא הולך להביא לכם עכשיו משפטים, האם כל איבר הוא כזה ואם כל זה הוא כזה, זה לא מעניין. אז זה קבוצות. בקבוצות יש מושגים בסיסיים ברמה כזאת שאנחנו צריכים לדעת את ההגדרות שלהם. אז דווקא את המושגים האלה מתחילים, לוקח זמן בקורס עצמו, להתחיל את הקבוצות לוקח זמן, זה כמה שבועות. ואני עושה לכם את זה ביום אחד. מה זה יום אחד? בשעתיים. אנחנו עוד חצי שעה סוגרים שעתיים, ואתם מקבלים פה מלא מידע. באמת, אתם תראו את זה כשתגיעו לקורס, אתם תבינו כמה בשעתיים אני נותן לכם, לעומת כמה בשעתיים אתם מקבלים בכיתה. שוב פעם, הסיבה היא שאני ממוקד יותר במסר שאני רוצה להעביר לכם, וגם אתם מעט, וגם בזום, ככה אני יכול לדבר ואתם על מיוט, אתם לא מדברים איתי. למרות שאם יש דיונים, אתם תראו שהשיעור יתרחב קצת, כי ברגע שיש דיון, מתחילים להזיז דברים, והזמן מתארך, ואנחנו נשארים על אותו מקום. אבל הסיבה היא שבשיעורים בנתיב לאקדמיה, יש להם שיעורים מסודרים. הם יודעים בדיוק מה אנחנו הולכים לעבור בשיעור 1, מה לעבור בשיעור 2, מה לעבור בשיעור 3, בלי שום קשר לשאלות שלכם, בלי שום קשר ליכולת שלכם, ובלי שום קשר לקצב שלכם. הכיתה היא מתקדמת בקצב מסוים. איטי, מהיר, זה לא משנה. כל אחד יתאים את עצמו ללמידה, ואם אתם רואים שאתם בקצב איטי בכיתה, אתם יותר מהירים, תמשיכו לעבוד לבד. תהיו בכיתה רק כדי להבין שאתם בקצב טוב, שאתם מתקדמים, ואתם לא רואים איזה משהו חדש שלא ידעתם. ואם כן, תעצרו מיד, תישארו עם המרצה. הוא אומר משהו חשוב. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, למדנו מה זה קבוצה, וזה אנחנו נלמד מושגי יסוד בקבוצות. אז אנחנו נלמד 3 מושגים עיקריים בקבוצות, כמו שבלוגיקה למדנו את הקשרים הלוגיים, זה היסוד, וגם או גרירה וכך הלאה. בקבוצות יש שפה נורא פשוטה, זה יותר נכון, מושגי יסוד זה לא במדויק, אלא יחסים בין איבר לקבוצה, וקבוצה לקבוצה. סתם דוגמה, אם אני לוקח את אבי ובני, ואני מגדיר יחס הבן של, בסדר? ואני רוצה להגדיר את זה בצורה הזאת. סתם סימן. אם אני עושה ככה, ואנחנו קוראים בעברית מימין לשמאל, בסדר? אז אני קורא את זה רגע מימין לשמאל. מה רשום פה? בני הוא הבן של אבי. זאת אומרת, הגדרתי סימן שמגדיר יחס. בני הוא הבן של אבי. עכשיו, מה זה הבן של? אנחנו צריכים להגדיר מה זה היחס הזה. מה זה? מה ההגדרה של הבן של? בסדר? אנחנו צריכים להגדיר מה ההגדרה אומרת. עכשיו, להגדיר במילים הבן של, מה זה הבן של? אנחנו צריכים להגדיר, לא יודע מה, תעשו בדיקה, ואם זה הזרע של הוא, ואם ה-DNA, לא יודע, כל מיני כאלה קישורים, אז בני הוא הבן של אבי. בסדר? אבל זה דוגמה ליחס. פה זה בין שני בני אדם. אנחנו פה מדברים בקבוצות. אז אנחנו נתעסק ב3 יחסים. יחס שייכות, שהוא מסומן בסימון הזה,
כמו E, רק עגולה כזאת, בסדר? יחס שייכות, כלומר, X שייך ל-A, יחס שייכות זה יחס בין איבר לקבוצה. מה אמרנו? אמרנו שכל דבר יכול להיות קבוצה, אבל לא כל קבוצה היא איבר. אם היא נמצאת בתוך קבוצה אחרת היא איבר, אם לא, היא לא איבר, נכון? אז פה במקרה הזה, X הוא איבר, ו-A הוא קבוצה. שימו לב, נורא חשוב. X שייך ל-A. עכשיו אנחנו הולכים להגדיר מהו יחס השייכות. כמו שאמרנו להגדיר מה זה היחס הבן של, פה אני מגדיר מה זה יחס השייכות. שייכות. זה אומר שהאיבר X נמצא בתוך הקבוצה A. במילים אחרות, X איבר של A. עכשיו בואו נראה דוגמאות. מה אמרנו? שימו לב, דרך אגב, יחס שייכות זהו פסוק. אם יש לי שייך, זה פסוק. מה יוצא? מה פסוק מוציא? שני ערכים. בדיוק. אז מה שאני רוצה לדעת פה, זה מה יוצא? true או false. מה אתם אומרים? false. false. למה? כי קבוצה של A לא נמצאת בקבוצה. האיבר אחד לא נמצא בקבוצה 1, 2, 3, נכון? נמשיך. האם A שייכת ל-1, 2, 3, A, כן או לא? כן. התשובה היא כן. A, האיבר A נמצא בקבוצה 1, 2, 3, A. עכשיו זה פשוט. זה רק ההתחלה. אתם לא מבינים כמה אנשים מסתבכים בשייכות הכלה ממש, כי בכיתה מלמדים אותם לעבוד בטריקים כאלה. אם אומרים לך שייך, צלם, תבדו. לא, תעבדו אך ורק לפי ההגדרה. אז זה יחס אחד. יחס ההכלה. הכלה מסמנים ככה. היחס ההכלה זה בין קבוצה לקבוצה. וגם זה פסוק. אז יחס ההכלה זה בעצם A מוכלת ב-B, ש-A היא קבוצה ו-B קבוצה. ומה ההכלה אומרת? שימו לב, זה בהתאם להכלה הזאת שפה. ההגדרה היא בהתאם לסימון הזה. ההגדרה הזאת היא בהתאם לסימון הזה. מה ההכלה אומרת? שימו לב, יש כיוון להכלה. יש את החלק הפתוח, יש את החלק הסגור. אנחנו קוראים מהסגור לפתוח, משמאל לימין. גם השייכות, משמאל לימין. אם אני הופך, אז אני קורא את זה מימין לשמאל. בסדר? אז A מוכלת ב-B, ההכלה אומרת דבר כזה. שימו לב למילה כל האיברים שנמצאים בקבוצה A, נמצאים גם בקבוצה B. מה אפשר להגיד על ההכלה? ההכלה זה, אני יכול לגזור מההכלה שייכות. למשל, דוגמה, סתם דוגמה, האם 1, 2, 3 שייך לקבוצה 1, 2, 1, 3, 3, ואני סוגר. בעצם מוכל, רציתי מוכל. האם זה מוכל? מה צריך לבדוק? האם
כל האיברים בקבוצה השמאלית נמצאים בקבוצה הימנית. אז זה מה שאני שואל. עכשיו שימו לב, אני הולך לרשום את זה בצורה מתמטית. האם איבר אחד, נכון? נמצא, שייך לאחד, קבוצה של 2. בואו נקרא לקבוצה הזאת, שימו לב, מתמטיקאים אוהבים לסמן קיצורים, נקרא לזה קבוצה E. האם 1 שייך ל-E וגם, שימו לב, לוגיקה, 2 שייך ל-E וגם 3 שייך ל-E? האם 1 שייך ל-E? כן. כן. האם 2 שייך ל-E? לא. לא. לא, אני עוצר. ההכלה לא מתקיימת. למה עצרתי? כי אני בטענת וגם. אני צריך שכולם. אם 1 לא מקיים, אני עוצר. ולכן מתקבל false. זו הדוגמה. וזה הכלה. להכלה ממש, שימו לב, יש הבדל בין הכלה להכלה ממש. בהכלה יכול להיות שהקבוצות שוות. אם A מוכלת ב-B, A מוכלת בעצמה, נכון? A מוכלת בעצמה, כל האיברים של A נמצאים ב-A. אז יש שוויון בהכלה. בהכלה ממש אין שוויון. זה הכלה לא כולל השווה הזה. רואים? יש את הכולל, יש את הלא כולל. זה גם יחס בין קבוצה לקבוצה. וגם זה פסוק. בסדר? והכלה ממש, מה שהיא אומרת, שני דברים, שימו לב, הכלה ממש. היא אומרת דבר כזה, כל האיברים בקבוצה A נמצאים בקבוצה B, ול-B יש איבר, לפחות איבר אחד נוסף. אוקיי. לפחות איבר אחד נוסף. A מוכלת ממש ב-B. ב-A, אנחנו מדברים פה על A שהיא קבוצה, כמובן, וגם זה קבוצה. והכלה ממש, היא יכולה להיות דבר כזה, שימו לב. הכלה ממש, A מוכלת ממש ב-B, אפשר לרשום אותה בצורה אחרת. הרי שימו לב, הכלה ממש זה כל האיברים ב-A נמצאים בקבוצה B, זה בעצם אומר הכלה. ול-B יש לפחות איבר אחד, זה אומר שיש ל-B איבר נוסף שאין ב-A. זה אומר שהן לא שוות. שימו לב לקשר הלוגי וגם. אנחנו תמיד מדברים בשפה הלוגית. גם מוכלת וגם שונה. בסדר? זה אם אנחנו רוצים לעבוד בצורה לוגית. אם אני רוצה לעבוד כהכלה ממש, אני יכול לבדוק האם כל האיברים באגף שמאל נמצאים באגף ימין, ויש איבר אחד נוסף. שימו לב שפה יש 3 איברים, פה יש 4 איברים, אז יש איבר נוסף. השאלה אם ההכלה מתקיימת. אז אלה 3 המושגים שיש בקבוצות של יחס שחייב להכיר, ועם זה אני רגע קופץ קדימה, אנחנו צריכים לדבר עוד על הרבה דברים בקבוצות, אבל אני רגע קופץ קדימה לכיוון הגדרות של קבוצות ידועות. אנחנו יודעים, הרי למדנו קבוצות, זה גם יעזור למי שעושה מכינה, נלמד על מבנה המספרים בעולם. עכשיו, מבנה המספרים בעולם מחולקים לקבוצות. אוקיי, אז בואו נפתח קבוצה אחת. נתחיל מבנה המספרים בעולם. לא רק בעולם, בכלליות. כי יכול להיות שאנחנו נלך לעולם אחר. יכול להיות, נבדוק. אז נבדוק גם בדברים נוספים שהם לא בעולם האמיתי שלנו. הרי אמרנו, יש את העולם הפיזי, פיזיקלי, מספרים שאני יודע שקיימים, אורך מסוים שאני לוקח, ואני יודע למדוד עם סרגל כמה זה, או עם איזה מטר, כמה אורך קיבלתי. אבל אם אין את המספר הזה ממשי, מה אני עושה? אז המבנה המספרים הוא כזה, שימו לב. אנחנו מתחילים בקבוצה הראשונה של כל המספרים בעולם.
בתוך הכדור הזה יש את כל המספרים בעולם. זה מתחלק לשניים. הקיימים הזה זה מילה לא טובה. זה מתחלק לשניים. חלק מהמספרים הם אמיתיים, וחלק דמיוניים. האמיתיים נקראים ממשיים, ומהמילה real אנחנו מוציאים אות שתשמש אותנו לציין את כל המספרים האמיתיים. זה R עם קו כפול, כדי להבדיל בין R כאות שם של קבוצה ל-R קבוצת הממשיים, בסדר? הדמיוניים נקראים מרוכבים. קומפלקס. זה ב-C. בנתיב לאקדמיה לא נוגעים בדמיוניים, במכינה כן מגיעים לזה, זה מרוכבים, אתם תלמדו. בנתיב לאקדמיה לא נוגעים במספרים הדמיוניים. זאת אומרת, אנחנו נתרכז בנתיב לאקדמיה אך ורק במספרים הממשיים. אבל זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לדעת מי הוא מספר מורכב. אנחנו אמורים לדעת איזה מספר הוא ממשי ואיזה מספר הוא לא ממשי. בסדר? אז חייבים לדעת איזה מספר הוא ממשי ואיזה לא. מספר מרוכב יש לו חלק דמיוני, שאנחנו, מי שיעמיק בזה במספרים מרוכבים ילמד, אבל מה זה מספר שהוא לא ממשי? בשביל לדעת מה כן ממשי, אני אציג לכם את מה שהוא לא ממשי, מה שהוא לא זה, הוא ממשי. לוגיקה, ממשי ולא ממשי. שימו לב, זה מתחלק לשניים, אמיתי ודמיוני. מה שלא אמיתי הוא דמיוני, מה שלא דמיוני הוא אמיתי. מה שלא ממשי הוא מרוכב, מה שלא מרוכב הוא ממשי. אז מספר לא ממשי, הוא מספר כזה, שיש עליו שורש, שהוא זוגי, שורש זוגי, שורש 2, שורש 4, שורש 6, 8 וכך הלאה, שבתוך השורש יש מספר שלילי. זה מרוכב. כל מספר אחר הוא ממשי. בסדר? אז עכשיו בואו נתמקד בקבוצת הממשיים. נתמקד בקבוצת הממשיים. את קבוצת הממשיים אנחנו מחלקים גם לשניים. קבוצת הממשיים. לקחנו את זה והגדלנו. בקבוצת הממשיים זה מתחלק לשניים. רציונליים ואי רציונליים. לרציונליים יש אות Q. למה היא כזאת? לא קריטי. אי רציונליים אין לזה אות. אנחנו לא עובדים עם אות לאי רציונליים. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את כל הממשיים ומהם מורידים מינוס פעולה את כל הרציונליים. אנחנו נלמד גם פעולות בקבוצות, אבל בינתיים תבינו שזה ממשיים פחות הרציונליים. אז אם הממשיים זה רציונלי ואי רציונלי, ולקחתי את כל הרציונליים והורדתי אותם, נשארנו עם האי רציונליים. אי אפשר להגדיר את האי רציונליים בסדרה כלשהי, או באיזה משהו סדרתי, נקרא לזה ככה. אי אפשר. זה קבוצה אינסופית שהיא מאוד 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 צפופה, אי אפשר לדעת מי האיבר הבא. אי רציונלי. אי רציונלי זה האיבר פאי. פאי כפול 2. פאי חלקי 3. אני לא יודע מה הסדר, מאיפה זה מגיע. אני יודע לשים אותם על ציר. וכל מספר ממשי שתיתנו לי, אני יכול לסדר אותם לפי הסדר, מהקטן לגדול. אז את המספרים הממשיים בעיקר אנחנו נציג על ידי ציר מספרים.
אבל עכשיו אנחנו יודעים מהו מספר אי רציונלי ומהו מספר רציונלי. בואו ניכנס רגע לרציונלים. מה זה מספר רציונלי? מספר רציונלי מתחלק גם הוא לשניים. שימו לב שאת הכל אני מחלק לשניים. למה? מבחינה לוגית. לחלק לשניים זה A ושלילה של A. אז כל קבוצה מסוימת נחלק לשניים. הנה קבוצת הרציונלים. ועכשיו אני רוצה לדעת איך לחלק אותם לשניים. אז יש את קבוצת השלמים. מסמנים את זה באות Z. למה Z? לא כזה קריטי. אם אתם ממש ממש מתעקשים, זה מגיע מהמילה הגרמנית זלן. מספרים. ויש את הלא שלמים. למספר לא שלם אין אות. אין אות למספר שהוא לא שלם. מה אנחנו נעשה? אנחנו ניקח את כל הרציונלים ונוריד את השלמים. זה מספר רציונלי שהוא ממשי, שהוא לא שלם. ניכנס לתוך השלמים, וגם לשלמים נחלק אותם לשניים. בשלמים, קבוצת השלמים, יש שני סוגים. יש את הטבעיים והלא טבעיים. למספרים הטבעיים יש אות, אין, נטורל. ללא טבעיים אין אות. אז מה אנחנו נעשה? ניקח את השלמים ונוריד מהם את הטבעיים. אז למה כן יש הגדרה? טבעי, שלם, רציונלי, ממשי, מרוכב. אלה כל המספרים שיש לנו בעולם. אם אני רוצה את הלא טבעי, השאלה אם הוא לא טבעי מה? לא טבעי ממשי? אם זה ממשי שהוא לא טבעי, זה לקחת את כל הממשיים ולהוריד רק את הטבעיים. זאת אומרת, אני לוקח את כל אלה ומוריד רק את זה. ומה נשארנו? עם הלא טבעיים, עם השלמים הלא טבעיים, עם הלא שלמים, עם הרציונלים שהם לא שלמים וככה, בסדר? זה סוג של פירמידה. אז אם אני רוצה את הרציונלים שהם לא טבעיים, אז זה רציונלי שהוא לא טבעי. אין לי אות לרציונלי שהוא לא טבעי. אז אני אתייחס אליהם ככה בצורה הזאת. אבל מה שחשוב להבין זה שכל השלמים, כל המספרים הטבעיים הם מספרים שלמים, וכל השלמים הם רציונליים, וכל הרציונליים הם ממשיים. אבל לא הפוך. מה למדנו? למדנו יחסים בין קבוצות. כל הטבעיים, כל האיברים הטבעיים נמצאים בתוך השלמים, ויש עוד שלמים. זה מוכל ממש בשלמים, שזה מוכל ממש ברציונליים, שמוכל ממש בממשיים. אז זה תקף גם לזה ולזה, זה תקף לזה ולזה, זה תקף לזה. כולם מוכלים ממש אחד בשני. אבל כרגע רק נתתי לכם את השמות. אתם לא יודעים מי אלה המספרים הטבעיים, אתם לא יודעים מי אלה השלמים, אתם לא יודעים מי אלה הרציונליים. אז מה שנעשה, אנחנו נצטרך להיכנס פנימה לתוך השמות של הקבוצות. ואנחנו נצטרך להגדיר את כל הקבוצות האלה, ואז לעשות שימוש בדבר הזה. בסדר? מה זה אומר שימוש? אנחנו נצטרך להביא תרגילים שמשלבים את ההכלה, הכלה ממש, הייחוד, ונתחיל לשאול שאלות כלליות, האם האיבר הזה שייך לקבוצה הזאת, האם הקבוצה הזאת מוכלת בקבוצה השנייה, האם היא מוכלת ממש, וכך הלאה. אז את זה אנחנו נעשה בשיעורים הבאים. אני רק רוצה לסכם את מה שעשינו היום, בכמה דקות, ב5 דקות, סיכום. אז דיברנו על הלוגיקה, שהיא מתעסקת בערכי פסוקים, אך ורק באמת או שקר. מתעסקת רק באמת או שקר. יש לנו אמת, יש לנו שקר. אנחנו מתעסקים אך ורק בשני ערכים בלבד, ולמדנו מהו פסוק, למדנו 6 קשרים לוגיים ואת משמעותם, כתבנו את זה גם, למדנו טבלת אמת, מה היא עושה,
בלוגיקה, וראינו כמה דוגמאות, וזה מה שעשינו בלוגיקה שלנו. לא נגענו ביותר מדי דברים, זה רק ההתחלה. אז זה מה שעשינו מבחינת הלוגיקה, וגם דיברנו על קבוצות. ולמדנו מהי קבוצה בצורה פשוטה, לא באמת הגדרנו את זה, אבל זה חשוב כדי שנבין. למדנו על מושגי יסוד, על שייכות, הכלה, הכלה ממש, ולמדנו את מבנה המספרים בעולם. והגדרנו את הקבוצות, R. אמרנו אנחנו נתעסק רק בממשיים, R זה ממשיים, מהמילה real, Q זה רציונלים, מהמילה מנה באנגלית, Z זה שלמים, מהמילה זלן בגרמנית, ו-N זה טבעיים, מהמילה natural, שהם טבעיים. למדנו גם את היחס ביניהם, וזה מה שהגדרנו. בשיעורים הבאים, אנחנו נלמד בלוגיקה, נלמד הצרנות, בקבוצות, אנחנו נלמד קבוצות סופיות ואין סופיות, ואולי ניגע גם באינטרוולים. בסדר, ואנחנו נעמיק לאורך כל הדרך בבסיס, ביסודות. למה זה חשוב? כי אם היסוד חזק, אתם תהיו תלמידים טובים מאוד. אם היסוד הוא ככה, דילגתי מהר, עברנו וזה, ולא באמת העמקנו ביסודות, יהיה לנו נורא קשה להבין איך להתקדם ואיך להמשיך. וזה בעצם מה שמחכה לנו בלוגיקה וקבוצות. נגענו קצת בדברים, אתם רואים שזה גם, כמעט ולא שמתי מספרים על הלוח. אין פה מתמטיקה של תיכון. אז החשיבה הכמותית היא לא קשורה לתיכון, אין קשר. שאלות לגבי מה שעשינו עד עכשיו?